בוקר טוב, שמי אפי מתתיהו, והבוקר, 13/8/26, אני עם אלוף משנה בדימוס אריה וייסמן בביתו שבתל אביב. אריה היה במלחמה מ"פ טנקים בגדוד 196, בפיקודו של האלוף יעקב לפידות. נלחם בסיני, מבודפסט בצפון ועד הדביה בדרום. אריה, ספר את הסיפור שלך ונתחיל מאיפה ההורים. הוריי חיו בעיירה ארצה, לא סיפרו הרבה על מה שהיה שם, אבל מה שאני יודע שהם למדו לימודים תיכוניים, לא המשיכו ללימודים אחרים ממחסור כספי, לא היה להם כסף, והם למדו עברית. כשהם הגיעו לארץ הם ידעו עברית על בוריה, לא לדבר אבל לקרוא ולכתוב. כמו כן אבי שירת בצבא הרומני, גם כי לא היה לו כסף לשלם כופר. ב-1941 הם גורשו, ברחו בגלל הגרמנים ובני בריתם המתקרבים לארצה, אפילו היו יריות. אבי הצליח להשיג עגלה והוא ברח עם אמי ואחי לעבר אוזבקיסטן. בבריחה או אחרי הבריחה רוב משפחתם נהרגה בשואה, אחותו של אבי נהרגה מהפגזה שהייתה, אחיה של אמי נהרג בטרנסניסטריה במחנה המעבר של הרומנים. הם ברחו לאוזבקיסטן. מה שאבא סיפר לי רק על דבר אחד, שהוא עמד לעבור על איזה גשר בדרך לאוזבקיסטן, נדמה לי על הדניסטר, אבל אני לא בטוח. הוא עמד ממש לעלות על הגשר, ניגש אליו קצין ואמר לו ביידיש, תעבור מהר, אני מפוצץ את הגשר. זה מראה שהוא זיהה שאבא שלי יהודי. אבא שלי לא זיהה שהוא יהודי, אבל הוא העביר אותו את הגשר ואחרי זה ממש העיף את הגשר. הוריי הגיעו לאוזבקיסטן באזור טשקנט, ואז הם הפכו להיות סוג של עובדי כפייה תחת סטלין. אבי עבד בשדה, לפעמים נעדר מהבית, הוא היה טרקטוריסט ועסק בגידול חיטה. אמי עבדה באזור משק הבית. אני לא הזכרתי קודם, אבל אמי חולת פוליו, והיא צלעה והיה לה קשה להתנעע, והיא הייתה באזור הבית. בשהותם שם אחי חלה בדיזנטריה וטיפוס ונפטר. מה שאני יודע שפטירתו של אחי ליוותה את הוריי עד יום מותם, ולמעשה האירועים האלה ואירועי המלחמה גרמו לזה שלדעתי עד יום מותם לא הייתה להם שמחת חיים. בסיום המלחמה הם חזרו לרומניה והתמקמו בעיר בוטושן. בעיר בוטושן הוריי קיבלו עבודה בהנהלת חשבונות, ונולדתי אני ב-18/1/1952. החיים היו חיים קשים ובצמצום, זה גם שודר וגם ראיתי את זה בעיניים. בשר לא היה, המעדן הגדול ביותר היה ממליגה או אטריות עם סוכר. למרות זאת, הוריי דאגו שאני אלמד במחתרת, אסור היה ללמוד עברית, וברומניה התחלתי את כיתה א'. מה שאני זוכר, וגם הוריי זכרו את זה והזכירו את זה למשפחתי, שהחלום שלי היה להיות עגלון. לא נהג טנק, עגלון אמיתי עם סוס ועגלה. ב-1959 עלינו לארץ. המסלול היה מבוקרשט לווינה ברכבת, ומווינה במטוס לנתב"ג, ומשם, אני לא זוכר באיזה אמצעי רכב, הגענו לצפת, הר כנען בצפת. אני חושב שיום או יומיים הוריי החליטו שהם עוזבים את צפת, ועזבנו למרכז. היות ולא היה לנו איפה לגור, התאכסנו אצל דודי ודודתי ברשפון, כאשר אני נשארתי שם והוריי עברו לאולפן עם פנימייה בתל אביב.
כשהגענו לרשפון, זה היה בערך בחודש פברואר, אני חושב, או בסביבה, רשמו אותי לבית הספר ברשפון, והתחלתי מאותה תקופה ללמוד בכיתה א' ברשפון. באחד החופשים של אבא שלי, הוא הגיע ובדק מה אני לומד, ואז הוא אמר לדודי, הילד יודע הרבה יותר מזה. למחרת בבוקר, דודי ודודתי לקחו אותי לבית הספר, פנו למנהל שהוא היה בן הכפר רשפון, וסיפרו לו את הסיפור. הם יצאו מהחדר, הוא קרא לי, והתחיל לדבר איתי בעברית ולבחון אותי. עשה לי מבחן גם בעברית וגם בחשבון, ויצאתי מהחדר בכיתה ב'. וכך יצא שעד סיום שנת הלימודים ביוני, בתקופה שבין פברואר ליוני, עשיתי גם את כיתה א' וגם את כיתה ב'. במשך הזמן, לקראת שנת הלימודים העוקבת, הוריי רכשו בקושי רב דירה בנוף ים, שזה על יד רשפון, ואני הגעתי לבית הספר בנוף ים לכיתה ג'. אני מוכרח לציין שקבלת הפנים בבית הספר בנוף ים הייתה מאוד קשוחה, גם צחקו עליי, גם סוג של קיללו, גם שרו עליי שירים, והגעתי לפעמים לידי בכי, אבל ספגתי את זה, לדעתי זה גם הקשיח אותי, והשתלבתי, הייתי תלמיד טוב, אפילו טוב מאוד, אבל זה הייתה בעיה. אמנם זה היה רוע של ילדים, מה שהפריע לי בעיקר זה לא הכינויים, כפי שתראו בהמשך הדרך, היו לי הרבה כינויים, אבל זה הרוע והשנאה הנלווית לכינוי. אבל מה לעשות? סיימתי את בית הספר, אני חושב שהייתי בין התלמידים הטובים בכיתה. לפני סיום בית הספר החלטתי שאני רוצה ללמוד בריאלי. בדרך כלל אנשי נוף ים הלכו ללמוד או באליאנס או בתיכון חדש. אני החלטתי ריאלי, לא היה לי מושג מה זה. ועשיתי את הבחינות לריאלי והתקבלתי. מה שאני זוכר מבית הספר היסודי לטובה, זה את המורה הראשון שהיה לי, זה מאיר דלומי, שלימד בעיקר חשבון, ואת המחנכות שולמית זינגר ואביבה שולמן, שבאמת התנהגו בצורה בלתי רגילה, והיחס שלהם היה מצוין. אני יכול להבין מדבריך שרצית את הריאלי כדי לברוח מהמקום שיעשו לך צרות בנוף ים? ממש לא. מה, חשבת על קריירה צבאית? אז אני אגיד מה הסיפור. היה אז בבית שני עיתונים, אני לא זוכר איזה, עומר ודבר. אנחנו דיברנו דרך אגב רק עברית בבית, שבכדי לקלוט את העברית, וכך שכחתי רומנית, ואחרי זה חבל שאני לא ידעתי רומנית. אבל היה עומר או דבר, באחד מהעיתונים האלה, הופיע כתבה שבית הספר הריאלי הוא הכי טוב בארץ. ראיתי הכי טוב בארץ, אמרתי הכי טוב בארץ אני רוצה. ככה רציתי. ואז לא היה מושג, בררנו פה, בררנו שם, ההורים, אל תשכחו שלא היינו מעורים במדינה, לא היינו חברים שיגידו, ייעצו. ואז אמרו שבריאלי אפשר ללמוד רק דרך הפנימייה. לא ידענו מה זה פנימייה צבאית, חוץ מלהתחפש בפורים לחייל, לא, אין מושג בצבא. אבא שלי היה בצבא רומני, אין לו מושג מה יש בו. ואז הלכתי לאחד השכנים שאמרו לי שהוא לומד בפנימייה, שמו היה שמולי קראוס, הוא למד 3 שנים בפנימייה מעליי, הוא במחזור י"ב, אני במחזור ט"ו, פגשתי אותו, ואז הוא הילל ושיבח גם את הפנימייה וגם בית הספר. זה פתח בפניי את הרצון להיבחן לפחות. ואכן הלכנו להיבחן
תלמידים מנוף ים, יאיר חרובי ואנוכי, והיו 600 נבחנים, בחרו מהם 70 ואנחנו היינו בין ה-70, והתחלנו חודש הכנה. אחרי כמה ימים יאיר עזב ואני נשארתי בפנימייה, ולמעשה הייתי בפנימייה עד שסיימתי אותה בשנת 1969. אני מאוד נהניתי בפנימייה, הרגשתי טוב בפנימייה, אבל בעיקר שמחתי להיות בריאלי. למרות שהייתי מאוד צעיר וחצי עולה חדש כזה, הרגשתי שאני גם לומד וגם יש חינוך מצוין. המורים דיברו איתנו על חינוך, התנהגו בצורה מכבדת, ולכן אני יכול לומר גם בראייה בעבר, המעטפת של בית הספר באמת תרמה לי. למרות שאז הייתי ילד, עכשיו אני זקן, ואז הייתי בריאלי. מה שאני זוכר מהריאלי זה את המחנכת שלי רבקה ברשי, שהיא הייתה מחנכת מצוינת, ואת המורה שלי למתמטיקה שבדרך אגב הזכיר שהוא לחם ברובע היהודי, ואחרי זה בדיעבד הסתבר לי דרך הספר 9 קבין על הלחימה בירושלים של יצחק לוי, שהוא היה ללא שום רקע צבאי, בן של רב, והוא היה אחד ממפקדי הרובע. זה על הגיוס של החרדים שמדברים עליו היום. כמו שאמרתי, הושפעתי מאוד מדוקטור אברהם אורנשטיין, שבדיעבד נודע לי שהוא היה אחד מפקדי הרובע היהודי ללא הכשרה צבאית. אני רוצה להדגיש שאת עיקר החינוך בפנימייה קיבלתי בבית הספר, לא בפנימייה. בדיעבד, תוך כדי שירותי הצבאי, בעיקר אחרי מלחמת יום כיפור, הגעתי למסקנה שאני בזבזתי את זמני בפנימייה. בזבזתי את זמני בפנימייה משני טעמים. טעם אחד, הפנימייה לא כפתה עלינו במרכאות ללמוד כמו תלמידים רציניים. בבית הספר, למרות כל הרוח, הייתי תלמיד בינוני, אמנם במגמה ריאליסטית. והפנימייה לא עשתה כלום בנידון. אולי היא עזרה לאלה שהיו עם שליליים, אבל לאלה שהיו עוד יכולים להיות טובים, היא לא עשתה. אני לא יודע איזה תורות צבאיות הם לימדו אותנו, לא זוכר שחינכו אותנו. מכל המפקדים שלנו 4 שנים בפנימייה, רק בשנה אחת היה לנו מפקד נורמלי, שאני אחר כך כמפקד בקורס קצינים וקורס מת"קים הייתי נותן לו, שזה יורם קטיאלי בשנה הראשונה. כל השאר היו אנשים שכנראה בבה"ד 1 הם היו אלה שלא רצו לשבץ אותם בשום מקום. אני מגזים, אבל אני זוכר את זה מאוד רע. ולמה זה כואב לי? לא בגלל, תראו מה עשיתי בחיים. הוריי עבדו ואספו שקל לשקל בשביל לשלם את שכר הלימוד. אז לא היה שכר לימוד חינם. אמא שלי שהפסידה אוטובוס הייתה צולעת קילומטר מהכביש תל אביב נתניה בשביל להגיע הביתה, והם אספו גרוש לגרוש שהבן יקיר ילמד בבית ספר הכי טוב. ומה יצא? יצא שגמרתי בגרות 7, זה לא הכי טוב. טוב, ב-1967 הוריי עברו לנתניה, לא הרגשתי את זה למעשה, לנסוע מחיפה לנתניה או מחיפה לנוף ים. באוגוסט 1969 סיימתי את הפנימייה בבית הספר והחלטתי להתנדב לחיל השריון. לא הכריחו אותי, לא אמרו לי, אני לא זוכר שעשו איזה שכנוע מיוחד להגיע לחיל השריון. לאן התנדבו רוב בוגרי הפנימייה? החלק הגדול והמוגזם של אנשי הפנימייה הלך לגולני. בגלל שהם התרשמו מאוד מקוטי אדם ומאחרים שבאו וירצו כמה חשוב להיות בגולני. אל תשכחו, חטיבה אחת חיר. היו בה מהמחזור שלי 9 מ"פים. מכל המחזור שלי בשריון היו אולי, כולל תל אביב, איזה 5 מ"פים. אז לכן לא היה פה ניהול כוח אדם. יכלו בהחלט לנתב את האנשים, ולצנחנים עלו עוד איזה 4-5, אני לא זוכר. אבל אני רציתי שריון. אתה יכול לדעת בדיעבד למה רצית שריון? אני חושב שמקריאה.
חשופים בצריח? לא, חשופים בצריח, לא הערכתי אז ואני לא מעריך עכשיו. אני אדבר אחרי זה על ספרים שאני מעריך. אבל מה שאני אומר, אני קראתי, גם הייתה אז מלחמת ההתשה, והיה קל לדעת שברוב הנטל נוסעים הטנקיסטים בקו התעלה, ברוב הנטל, וזאת הייתה הרגשה שלי. אני לא עשיתי טבלת יתרונות חסרונות, אבל זה מה שאני יכול להגיד בדיעבד, שאני זוכר למה הלכתי לפנימייה. אז הגענו למקצועות, טירונות לא עשינו כי אנחנו פנימיונים, הגענו למקצועות, הייתי במקצועות תותחנות, קרי להיות איש צריח, המפקד שלנו היה קהלני, היו עוד מפקדי משנה, היחס היה טוב והייתה אווירה של לימודים. גם היינו כל הפנימיונים ביחד ורצינו ללמוד. עברנו לצמ"פ, את הצמ"פ עשיתי בגדוד 52, המג"ד, אם אני זוכר נכון, היה אריה שלום, והמ"פ שלנו היה עמי מורג. עמי מורג היה המ"פ שלנו, המ"מ שלי היה יהודה וייסלר, עתודאי, מה שאומר שגם עתודאים יכולים להיות לוחמים, ולא רק ללכת לעבוד בחיל חימוש. נהנינו באימונים. הצוות שלי היה, תותחן היה נמרוד גאון, שנפל אחרי זה בגדוד 196 של מצנע, בסיני, הוא היה מ"פ בקמת, והנהג היה סעדיה ברקוביץ', שפגשתי אותו אחרי המלחמה, ובכל נחיים סיפר לי, קיקל היה קשה בשבי. אני מחכה אותו בקושי, ראיתי את הקושי בעיניים שלו, זה מאוד השפיע עליי, מאז לא נפגשנו, אבל לפחות הוא נשאר בחיים. לאחר הצמ"פ עברנו לקמת. הקמת זה סיפור אחר. המ"פ שלי היה דובי ישראלי, והמ"מ היה יגאל גרייבר. המת"ק היה צבי שמרלינג. בקמת היה יחס מאוד נוקשה. שם דבר, המת"קים היו הכי נוקשים והכי מטרטרים, המ"מ שלנו היה בסדר גמור וגם המ"פ היה בסדר. אז מה שאני זוכר שהיה מאוד קשה, הם פשוט עיקשו בשביל להקשות, אני אדבר אחרי זה כי אני הפכתי להיות גם מדריך בקמת. במרץ 70 עבר... רגע, לפני שאתה ממשיך, מתי התאהבת בטנק, או שמראש ידעת שאתה רוצה טנקיסט, ומתי נוצרה, הטנקיסטים מדברים שיש להם כימיה עם הטנק, שזה האהבה שלהם הטנק. אני מצטער, אני לא זוכר. אני יודע שחברים שלי יבחנו אותי כחולה על טנקים, אבל אני לא הרגשתי איזה קליק או משהו. אני פשוט אהבתי את המכונה, אבל אני לא יודע אם באיזה רגע של חיי החלטתי משהו. פשוט היה לי טוב להיות טנקיסט. זרמת עם המסלול של צמ"פ, קמת? לא הייתה לי שום בעיה, חוץ מהיחס הנוקשה. הגענו לקורס קצינים בבה"ד 1. קורס קצינים בבה"ד 1 זה היה סיפור אחר לגמרי. הממ"ח שלי היה שוורץ, מנחם שוורץ, ושוורצי בלשון גולני, והמד"ח שלי היה גורי. בבה"ד 1 הרגשתי טוב, היה יחס טוב, האימונים ענייניים, הכל היה בסדר. סיפור קטן על מה היה בבה"ד 1 בנושא כינויים. בפנימיה הדביקו לי את הכינוי קיקל, לא מתוך רוע. ואני בא לשיחת סיכום עם שוורץ, והוא הלך על ידי בתרגילי מחלקה, דיברנו הרבה תוך כדי אימונים, הכל היה בסדר. אני רואה אותו מסתכל בדף, מסתכל חוזר, אני שואל אותו מה קרה? הוא אומר לי, תשמע, אתה לא ברשימות. אמרתי, מה זה לא ברשימות? אתה יודע שהייתי פה, כאילו לא עשיתי בה"ד 1. ואז אני אומר לו, תן לי רגע את הרשימה.
הוא לא אמר לי, מה אני אביא לך? נתן לי את הרשימה, ואז אני אומר לו, הנה כתוב אריה וייסמן, הוא אומר לי, מה קוראים לך אריה וייסמן? בקיצור, הוא כל הזמן קרא לי קיקל וחשב שאני קיקל, הבן אדם גם נפטר, חבל. הגענו לקקש. קקש, מפקד קקש היה פפר, הדר יעקב, והמ"פ שלי היה חיים אלקן, והמדח או מדריך המחלקתי היה גדעון ויילר. פה היה סיפור אחר לגמרי. היחס היה מאוד נוקשה מצד גדעון ויילר, אני חושב שזה אפילו הוא נהנה מזה שזה קשה, הוא למד שנה מעליי בפנימייה, אני לא ציפיתי שהתנהגו ככה, אבל היה מאוד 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 קשה. וקקש קורס קשה, מה לעשות, אבל יש הבדל בין קורס קשה ויחס טוב, וקורס קשה עם יחס מאוד גרוע. המ"פ היה חצי חצי. לקראת סוף קקש הודיעו לנו שיש בעיות בתעלה וחסרים מ"מים בצורה דרמטית, ושמפסיקים לנו את הקקש בספטמבר, ו20 מאיתנו, אני חושב 36 חניכים, 20 מאיתנו עוברים להיות מ"מים בחטיבה 401. יכולים לשער את כמות המ"מים שיש בחטיבה. אם מגיעים 20 מ"מים לחטיבה, זה בעיה. באמת, עשו מסדר סיום, ואז חלק מהקקש ירד, אני בתוכם, והחלק השני המשיך לעשות קקש. והם גם אחרי זה היו בכוננות בנורית, עם ספטמבר השחור וחוסיין, וגם הם לא עשו הרבה קקש, הם חיכו בכוננות בנורית. הגענו לחטיבה, ואז חולקנו, אני הגעתי לגדוד 195 פלוגה כף, בפיקודו של יעקב יאבץ. ואז הגיע איתי לגדוד חברי ארז גורן, שבגדוד התחזקה חברותנו, כי הגדוד היה במחנה בירתמדה, ויצאנו לבצע הרבה שיחות. ארז נפל אחרי זה, והוא היה בפלוגה למד. גם בצמ"פ שהעברנו הרגשתי טוב, היו שם מ"מים שעמדו לעזוב, בגלל זה הגיענו הרבה, וגם הם התנהגו טוב. הכל היה תקין והתנהל בצורה שאני לא יכול לתאר כך או אחרת. באיזשהו שלב קורא לי המ"פ יאבץ ואומר לי, קח את הציוד שלך ותיסע לבודפסט. בודפסט, ניפגש, אבל לבודפסט. מה התברר? מה זה בודפסט? בודפסט זה המוצב. בודפסט זה המוצב הצפוני על קו המים, אבל מכיוון מזרח. זה לא המוצב הצפוני על הציר שמוביל לפורט סעיד. יש לשון שעליה יש מוצב, קראו לו בודפסט. מה התברר? הגיעה מחלקת מילואימניקים ממה שקראו אחרי זה גדוד 19, חטיבה 204, אבל בלי מ"מ. הפקודה שאני צריך להיות מ"מ שלהם. באתי, פגשתי את האנשים, חוויה לפגוש אנשים שנלחמו במלחמת ששת הימים, הם התנהגו כמו טנקיסטים, ממושמעים, הטנקים היו מסודרים והכל היה בסדר. במסגרת שירותי בבודפסט גם יצאתי הביתה. כשחזרתי מהבית הגעתי לבלוזה, ואז היינו צריכים לנסוע לבודפסט. הייתה דרך אחת על דרך צרה, ונסענו בינונו לבודפסט. אני הייתי עייף, אמרתי שאני יושב מאחורה לישון עד שנגיע לבודפסט. תוך כדי נסיעה הנונון מתהפך, וכל האנשים, לא היו אז קשתות התהפכות, והאנשים כנראה נזרקים לתוך הביצה, ואני ידעתי אז שאולי יש מוקשים, אבל אני לא ראיתי מוקש בעיניים, גם אחרי זה שהייתי בבודפסט, אבל מה שהתיישב עליי זה הכיסא של הנונון,
והוא מחץ לי את הצוואר, כאשר החזקתי את הכיסא של הנונון עם הכתף והצוואר. וכל זה יושב עליי, והם צועקים, מחפשים אותי, ואני לא יכול לדבר, אני מחרחר. לא הרגשתי שאני הולך להיגמר האוויר, אבל לא יכולתי, מיתרי הקול כנראה גרמו לי לדבר חלש, עד שבסוף הם זיהו שאני מתחת לנונון, הרימו קצת את הנונון, הוצאתי את הצוואר, והתברר שהכתף שלי נסעה מפה לפה. מיד הסיעו אותי לבלוזה, ובלוזה טופלתי במקום ונשלחתי לתל השומר. הגעתי לתל השומר, שם קיבלו לי את הכתף, רשמו אותי ואמרו לי, סע הביתה, תנוח, אין לנו מה לעשות, בכתף אין לנו מה לעשות. ואז נסעתי הביתה, כעבור תקופה קצרה שהייתי בבית, אני לא זוכר שבוע, ראיתי שאני בסדר, חזרתי לגדוד. אני חוזר לגדוד, הגדוד זז מבירת מדה הגדוד עלה מהקו לציר בלוקדה, זה מקום די מקולל בלשון השריונאים, שם הלילות קרים, הימים חמים, רוב הגדוד היה בו עלי סיירים, וחזרתי, התייצבתי בפלוגה, לא הספקתי להתייצב, המג"ד חיים מדיני, שהוא היה אישיות, קורא לי אליו, אני בא, המג"ד היה ברכב מצרי ישן, שהיה קרון אבל בלי ריהוט. אני נכנס לרכב, אני רואה את המג"ד יושב על הרצפה, ועל ידו הסמג"ד פוטש ישראל מדברים. אני נכנס, מצדיע וזה, רוצה לרדת חזרה, לא להפריע להם, אומר לא, בוא כנס שב איתנו. התיישבתי על ידו על הרצפה, היה חימום בקרון, בציר בלוקדה זה היה, ואז הם אומרים לי, תשמע, הגיעה פקודה, אנחנו חייבים לשחרר אותך מהגדוד, להעביר אותך מיד לצפון. שאלתי אותם מה קרה, הם אומרים, אנחנו לא יודעים, אבל כנראה אמא שלך כתבה מכתב שאתה בן יחיד ונתנה תיאור, ויש פקודה להוציא אותך מסיני. ניסיתי לעשות, אז הדיני הוא לא אמר לי שהוא עורך דין, אמר לי, תשמע, אני מבין בזה, חבל הזמן שלך. אני רוצה שתישאר בגדוד, אבל אין מה לעשות. מחר בבוקר יבואו, ייקחו אותך, ואחרי למחרת בבוקר הגיע עין כשלח, לקח אותי למפקד החטיבה בבירת מדה. זאת אומרת, נסעתי מציר בלוקדה לבירת מדה, הגעתי לבירת מדה יחד עם עין כשלח, כעבור 2 דקות הוא יוצא, המח"ט לא יכול לדבר איתך, המח"ט היה דובי תמרי, בוא ניסע, אתה צריך היום להתייצב בצפון, בוא ניסע לשדה התעופה בבירת מדה, ואז תטוס ותתייצב בגייס. נסענו לרפידים, טסתי ולמחרת התייצבתי בגייס. הגעתי לגייס, קצין סגל אומר לי, תתייצב בתחש. אני בא לתחש, תחשבו, סג"ם, לא יודע כלום וזה, כולם מסתובבים קצינים מסביב והכל, ואני צריך למצוא זה. את דרכי, באתי לפקידה, היא אמרה לי, כן, מחכים לך, לך לרעיון אצל סגן ראש תחש, יוש רוזן. אני נכנס אליו לרעיון, קודם כל בן אדם נחמד, מצדיע, יושב, ואז מסתבר שיוש רוזן, הוא בוגר ריאלי, מהנדס, שנלחם במלחמת סיני נדמה לי, וגם בששת הימים, והוא מספר לי שהוא משרת בתחש כמהנדס והכל, והוא סגן ראש תחש, והסביר לי שאני צריך להתייצב אצל מנחם דרור, יש לי משימה בתחום המג"ח. אני לא זוכר אם הוא אמר לי לקלוט טנקים או לא אמר לי לקלוט טנקים, אבל אז הלכתי 2 מטר למשרד של דרור. בסוגריים אני רוצה להגיד ששכחתי לספר שהדיני אמר לי, תשמע, אתה הולך לעשות חיים, אתה תיסע לארצות הברית, לקלוט טנקים והכל, אל תדאג. ואז אני מגיע ואני נכנס, ומי שמקבל אותי זה סרן דרור מנחם. סרן דרור מנחם
הוא היה הקמב"ץ של נתקה ניר באיגוף שעשו דרך ואדי חרדין במלחמת ששת הימים, ואם זוכרים, הסחלם הזה קיבל פגז נ"ט או חימוש אחר, נתקה נפצע קשה, צלה עד סוף ימיו, ודרור עף מהזה ונפצע גם קשה. לפי דבריו של דרור, הוא בגוף בסדר, אבל יש לו גם בעיות פסיכיאטריות. זה הוא אמר לי את זה, זה לא על ידי שליח. ואז הוא שואל אותי מה, והוא מספר לי שהוא בוגר פנימייה מחזור ט', והוא היה במשלחת מג"ח בארצות הברית, ואחרי שהוא השתקם הוא בא להיות בתחש, והוא אמר לי שאנחנו צריכים לקלוט טנקים חדשים מארצות הברית מבית החרושת. ואמרתי לו, אז צריך לנסוע לארצות הברית? הוא אומר לי, איזה ארצות הברית? הורדנו את הטנק אתמול באשדוד, הוא עכשיו פה בסככה, הרכבנו לו את התותח. הטנקים מגיעים, שמסיעים אותם... איזה טנקים הם? הם 61, מה שנקרא מג"ח 6ב'. ואז טנקים שמשיתים אותם והם חדשים, התותח הוא בצד. אז אחרי זה לוקחים, מתקינים אותו חזרה בתוך מקבע תותח. ואז הוא מראיין אותי ומסביר לי, ותוך כדי רעיון, היות והוא בוגר פנימיה, הוא שואל אותי, תגיד לי, מי לימד אותך אנגלית? ואז אני אומר לו, שפנייר. וכמה קיבלת? אני אומר לו 7, ואז הוא מרביץ צעקה, עמוס, יש לנו דובר אנגלית. עמוס זה היה עוזרו, שזה עמוס לוריה, שנקטע ידו בתעלה והוא בא להיות עוזרו. והם התלבטו בנושא האנגלית, למרות שהם היו במשלחת לארצות הברית, ואז הם החליטו שאני דובר אנגלית. ואז הוא מוציא לי 3 ספרים באנגלית ואומר לי, את זה אתה צריך לקרוא, ואנחנו צריכים לכתוב פנקס כיס, ספר אימון צוות ועוד איזה ספר, בכדי לקלוט את הטנק בארץ, הטנק בסככה, אתה תעשה תוכנית אימונים, יש לך חיילים וזה, צריך לעשות ניסויים ולבדוק. אנחנו היינו אמורים לקחת את הטנק, שנקרא אז מג"ח 6א, ולנסות אותו, ועל בסיס הניסויים לבדוק את התאמתו לצה"ל. והתוצר היה צריך להיות ספר אימון צוות, פנקס כיס ועוד הנחיות. בדיעבד הבנתי אחרי זה גם תוך כדי שירות שהנושא הזה הוא נושא מרכזי בתחש. כי לא קלטו בצה"ל עד אז אף טנק חדש. וכל הטנקים היו טנקים משובשים. כולל ה-MXים שהגיעו מצרפת והפטונים שהגיעו מגרמניה ומארצות הברית. אנחנו קיבלנו טנק שהגיע מבית חרושת קרייזלר, היום זה GDLS או משהו כזה, וזאת הייתה המשימה שלנו. אתה מתכוון, כשאתה אומר חדש, זה חדש מהניילון. חדש ממש מהניילון. כי המג"חים שהגיעו בזמנו, הם היו משומשים, אבל חדשים בצה"ל. וחלקם חדשים מימ"חים, הם כבר עברו את הדיפו של צבא ארצות הברית. מה שאנחנו עברנו, זה עובר כל טנק שמגיע לצבא ארצות הברית, בצה"ל לא עשו. ראש תחש היה רותם. כפי שאמרתי קודם, רותם לא ראיין אותי, והוא היה די מרוחק, והבנתי שגם השאר לא כנראה חברים שלו. בדיעבד, מה שאני מבין, שא' בהתנהגות שלו ובשיחה שהייתה לי איתו, הוא היה בן אדם מקצועי ובעל ידע גדול, אבל הוא לא סיכם איתי, לא ראיין אותי. איך אני יודע שהוא התעניין במה אני עושה? אחרי זה, במספר מקרים, הזכירו שהוא כתב עליי משהו, אבל זה אני אדבר בהמשך. תוך כדי הכנת הטנק לפעולה התברר שיש לנו בעיה רצינית להתאים
את הטנק, לתאם כוונות כך שהתותח יסתכל לאן שמכשירי הכינון מסתכלים. אבל זה לא ברמה הבסיסית של לקחת ולתאם את הכוונות בעזרת כפתורי תאום כוונות. למכשירי הכינון יש כפתורים, מסובבים אותם, מזיזים את הצלב ימינה-שמאלה. הטנק לא היה מתואם לגמרי, בגדול אם אני יכול להגיד, התותח יסתכל ככה, אבל הפריסקופ במקום להסתכל ככה, יסתכל ככה. ולא ידענו איך לפתור את זה. זה הפגם בייצור? לא, תכף אני אסביר. זה לא פגם בייצור, זה בייצור. ואז מה עושים? השתתפתי בהרבה דיונים עם אנשי חיל חימוש והכל. הטנק, לקחנו אותו למשה ושם פירקנו את הטנק, את מערכת הכינון. קודם כל, בסוגריים, אני למדתי המון מזה. אם אפשר לומר שלמדתי הכרת הטנק כמו שצריך, אז למדתי, וגם לעשות תאומים ובדיקות בצורה כזאת. ואז מה מסתבר? בית הפריסקופ, הפריטלסקופ של הטנק, אותו מכניסים לתוך המעטפת של הצריח, ששם מחרסמים את המקום שלו ומחברים עם ברגים. הכרסום לא היה מדויק, אל תשכחו, שנת 1970, ולכן כשהכניסו את בית הפריטלסקופ הוא נכנס קצת עקום, וגם הפריסקופ עצום. ואז עשינו ניסויים וכל פעם הוספנו חתיכת מתכת, קראו לזה שימסים, עד שבסוף איזנו אותו לגמרי עם הטנק ועם הצריח. אבל זה לקח הרבה זמן, היינו עושים משהו קטן, מרכיבים את הכל מחדש, נוסעים למסלול ונוסעים לראות שזה לא זז. אני השתתפתי בכל הניסויים האלה, בחלק מהזמן נהגתי, חלק מהזמן ישבתי על הטנק, וכמו שאמרתי זה יקנה לי יכולת. כעבור איזה שבועיים של יום עבודה כזו, איזנו את הטנק והוא באמת היה מאוזן, כל התאומים והבדיקות היו מסודרים ומצוינים. תוך כדי זה למדנו שאנחנו ב-M48A3, הטנק שעליו הוסמכתי בקורס קצינים, עושים את הבדיקות לא נכון. ואז על הדרך דרור אומר לי, טוב, תכתוב פנקס כיס חדש, שיעשו את הבדיקות כמו שצריך. וזה עזר לי גם כשבאתי להיות מ"פ בקמ"ט, ובעתיד אני אדבר על זה. סידרנו את הטנק, היה לנו עוד בעיות חמורות עם המקלעים, זה ממש קרע את הידיים. ואיכשהו אני הצלחתי להפעיל, המחלקה שהבאנו לניסויים גם הצליחה להפעיל, אבל בסיכומו של דבר המקלעים האלה הוצאו משירות והחזירו את מקלעי הבראונינג לתוך הטנקים, זה מה שקראו 03 בלשון הטנקיסטים, וגם שמו איזה מתקן לחבר את מקלע המפקד 03 במקום M85 האמריקאי. מה היו המקלעים האורגינליים שהגיע הטנק? הטנק הגיע עם שני מקלעים, המקלע 05 M85 שירה יפה מאוד אבל התלכלך, היה קשה מאוד להחליף סרט, היית צריך לפתוח בצריח כל מיני מדפים, אז היו לי ידיים יותר רבות מאשר עכשיו, האור עכשיו עדין. והמקלע נקרא M73, גם הוא הותאם לתוך הטנק כך שלא יפריע לטנק השאר, אבל גם הוא לא עבד. בסוגריים, האמריקאים זרקו את שני המקלעים האלה ומשתמשים במקלע, מה שאנחנו קוראים מג, הם קוראים לזה M60 כמקלע מקביל, ובמקלע 05 M919 שעוד היה במלחמת העולם הראשונה, הוא עדיין המקלע התקני של צבא ארצות הברית ולא אותו מקלע שהציעו. גמרנו את הניסויים, כתבנו את כל החומר והתחילו לעשות לי עבודות מטה, הבנתי שמקומי לא שם. זהו, מה שרציתי לשאול אותך, כל החבר'ה שלך, כבר אנחנו בזמן של הפסקת האש. כן. אבל כל החבר'ה שלך טנקיסטים בסיני, כן. ואתה בגדי א' בקסטינה נדמה לי. בגדי עבודה אבל בקסטינה. בגדי עבודה בקסטינה. הרגשת פספוס גדול או שההפך נהנית שם אני נהנה בשני שלבים. קודם כל מאוד נהניתי.
אני הרגשתי שאני אבא של הטנקיסטים, מבחינת הכרת הטנק ותפעול הטנק. מצד שני, הרגשתי שהפספוס הוא ענק, כי אני התגייסתי מהפנימיה בשביל להיות מפקד, ולא בשביל להיות קצין ניסויים בגייסות השריון. ואכן, אני ברגע שסיימנו את העבודה, הבנתי שאני שם מיותר. אז ישבתי, רציתי לחזור לשדה, אבל מה עושים? ישבתי, עשינו סיור מוחות, ופה באמת זה טוב להיות עם מבוגרים שיודעים טוב. עשינו סיור מוחות, דרור ואני, ועמוס לפעמים הצטרף, איך אני עובר מתחש לשדה. וגם, ואז בסוף מה שיצא מהדיונים האלה זה אני כתבתי, הם עזרו לי לנסח, מכתב פנייה למפקד גייסות השריון לשחרר אותי מקבע. ואז ניסחנו מכתב והם לימדו אותי שיטת כתיבה, חוץ מהכתיבה צבאית הרגילה, איך כותבים בנימוס בצורה אינרטית, כך שלא יכולים להתעצבן עליך. כך שלא אומרים לך למה הכפתור שלך לא פתוח, למה באת בלי קומטה, צריכים לענות עניינית. כתבתי את המכתב שבו אני מבקש, אוקיי, אני מוכן להיות בגייס, במפקד גייסות השריון, אבל אין לי מה לחפש 3 שנים שם. וזה האמנתי בזה, זה לא ש... ואז קראו לי לרעיון אצל מפקד גייסות השריון. רותם לא ראיין אותי, אבל הוא כתב מכתב, ואני מגיע לרעיון, יושבים ברן וג'ורג'י קצין שלישות, אני מצדיע, ברן מסתכל, מדבר איתי, שואל אותי וזה, ואז הוא אומר לי, תשמע, רותם כותב שאתה קצין מצוין ואסור להפסיד אותך. ואנחנו צריכים לחשוב על רעיון, איך אנחנו לא מפסידים אותך, משהו בסגנון הזה. ואז הוא אומר לי, תשמע, להדריך בקמת, אתה חושב יהיה בסדר? הוא שואל אותי בתור עורך דין. ואז הוא אומר, ג'ורג'י, מה, אפשר להעביר אותו לקמת? אז ג'ורג'י אומר לו, בטח. והם אמרו לי, תראה, קמת זה בשבטה, בג'וליס, זה לא במלחמה, אבל זה אבא של השדה. ואז הם החליטו שמעבירים אותי לבית ספר לשריון לקמת. כתבו מכתב, אני לא ראיתי אותו, אבל הגעתי, אמרו לי להתייצב בבית ספר לשריון. בין התקופה של הרעיון לתקופה שנסעתי לג'וליס, קיבלתי דרגת סגן, עברה שנה, ומגיע לי סגן. הפקידה קוראת לי, נותנת לי דרגות ואישור דרגה, אומרת לי, לך לאריה שלום, הוא יושב בקצה המסדרון, תגיד לו שיעניק לך את הדרגה. אני בא לאריה שלום, מצדיע וזה, אני אומר לו, אתה צריך להעניק לי, אני אומר לי שהיו אנשים בחדר, אתה צריך להעניק לי את הדרגה. אז הוא לוקח לי את הדרגה ואת האישור, מסתכל, נותן לי את זה חזרה ואומר, הענקתי לך את הדרגה. והלכתי ככה, קיבלתי דרגת סגן. בקיצור, אני מבקש להעיר עוד הערה אחת שלא קשורה למעבר. בתחש התוודעתי למוסד שנקרא ספריית תחש. ספרן בתחש היה יקר חביב בשם מיכאל ירושלם. והוא עזר לי גם בתרגומים, גם בלמצוא ספרים, סימוכינים, ובכלל הייתה שם ספרייה ולקחתי גם ספרים לקרוא. והמשכתי איתו בקשרים, גם כשהייתי במילואים, הייתי בא מדי פעם לקחת ולהחזיר ספרים. אני חושב שעד שהייתי רמ"ח אמל"ח עוד בהמשך, זאת אומרת אלוף משנה, הספרייה המשיכה לתפקד כאשר מיכאל מגיע מאשקלון מדי פעם, הוא כבר היה מבוגר, עד שיום אחד באתי להחזיר לו ספר והוא אומר לי, אל תחזיר לי. אני אומר לו, מה קרה מיכאל? הוא אומר לי, אף אחד בין כה לא נכנס לפה, אף אחד לא צריך את הספרים האלה, אתה יכול, יש לך את כל המחסן ספרים, קח אותו, מה שאתה רוצה, תיקח אותו לאן שאתה רוצה. מאוד התעצבתי שהבן אדם שהשקיע הרבה זמן בלהיות ספרן, אמנם הוא לא היה לוחם, לא היה גנרל, אבל הוא הבין שבתור ספרן אף אחד לא מבקש את השירות שלו. מה שאני יכול להגיד שבמסגרת
הקריאה שלי, אני התרשמתי משני ספרים שהשפיעו עליי בשירותי הצבאי, חוץ מספרים אחרים שגם קראתי, אבל יש שני ספרים שממש הבנתי שהם ספרי יסוד. הספר הראשון הוא 2500 שנות טקטיקה, שכתב את זה האלוף איתן אבישר, נקרא באוסטריה פון פרידמן. הוא היה קצין כנראה בצבא האוסטרי, היה בצה"ל לראש איזה גוף הדרכה, נדמה לי שהוא היה אחרי זה עוד תפקיד, אבל הוא היה אלוף. את הספר הוא כתב ב-53, 1953, שנה לאחר שנולדתי. וזה ספר שלוקח אותך מהפלנקס היווני, יש הבדל בין הפלנקס היווני לפלנקס הרומי, זה כבר מראה את ההתפתחות. ומהפלנקס היווני עד מלחמת העולם השנייה, התחילת. עכשיו, זה לא ספר חדשני כמו סטלינגרד או ספרים אחרים. זה ספר אבל שמראה לך את ההתפתחות בספר אחד, אתה לא צריך לקחת קורסים, בצורה יפה ומסודרת ועם סימוכין. מה שמשך אותי בספר הזה עוד, שעל הקרב המשולב במלחמת העולם הראשונה, מי שמוזכר שם זה ג'ון מונש. ג'ון מונש, כפר מונש, היה גנרל 4 כוכבים בצבא הבריטי, כמילואימניק בצבא האוסטרלי. והוא נחשב לאחד הגנרלים הרציניים של מלחמת העולם, למרות שרצו לפטר אותו כי הוא יהודי. אבל אחרי שראיינו את החיילים, חזרו בהם. הספר השני הוא קחו אנשים אלה, ופה אני אקריא, קחו אנשים אלה זה משפט של פריקלס, מלך אתוניה. קחו אנשים אלה למופת, כמותם זכרו כי העושר יוכל להיות רק לבני החורין, כי החירות נכס בטוח הוא רק לאלה אשר האומץ בליבם להגן עליה. זה ספר שנכתב על ידי סיריל ג'ולי, קצין במדבר המערבי, והוא חולק על ידי חיים בר לב כמפקד גייסות השריון לקציני שריון. עכשיו, אני לא הייתי לא ב-58 ולא ב-53, אבל בספרייה מצאתי בין הספרים את הספרים האלה, והם באמת השפיעו עליי. הספר של סיריל ג'ולי השפיע עליי בזה שאני הבנתי את הטנקאות הבסיסית. הוא התחיל ממ"מ טנקים, איך הוא עלה למעלה, אבל הוא מראה את ההתלבטויות, כולל לתת לישון לנהגים, ודברים כאלה שאחרי זה אני חושב שהשפיעו עליי להיות קצת יותר בסדר. טוב, באוקטובר 1971 התרצבתי בבית ספר לשריון אצל מפקד בית ספר לשריון ג'קי אבן. הוא ראיין אותי, הוא גם ציין שרותם כתב עליי דברים מצוינים, ואז הוא אמר, אבל אתה עכשיו הולך למפקד קמ"ט, הוא יראיין אותך, הוא יחליט איפה תהיה. אם הוא לא מקבל אותך, אנחנו מחזירים אותך לגייס. למי שלא יודע, הזכרת אותו כבר פעמיים, רותם זה האלוף אברהם רותם. כן, כן. ואז אני ממש רבע שעה אחרי זה נפגש עם סגן אלוף גלעד אבירם, מפקד קמ"ט. קודם כל הוא בן אדם מאוד נחמד, קשוח אבל נחמד, והוא קורא, אומר, תראה, אומרים עליך דברים טובים, אני מאמין לכל. אבל אני רואה ברקע שלך שכמעט לא פיקדת על אנשים. ואני לא יכול לקבל אותך לתפקיד בכיר בלי שאני אראה איך אתה מפקד. אז הייתי כבר סגן. ואז אני יכול להציע לך להיות מ"מ. אז הייתי כבר סגן, ואז הסמ"פים היו סג"מים, כי היו חסרים קצינים. הוא אומר לי, תראה, אני מבין, הוא אומר לעצמו, אני לא מדבר, אני שותק. אני מבין שזה אולי קשה לך, אז לך הביתה לכמה ימים, תחשוב, ואז תחזור אליי, תגיד לי מה החלטת. ככה. ואז אני אומר לו, לא, אני לא צריך ללכת, אני הולך להיות מ"מ. ואז הוא שיבץ אותי בפלוגה ח', מ"פ רמי כהן, אני מ"מ אחד, וככה התחלתי להיות מדריך בקמ"ט בתור מ"מ. הסמ"פ שלנו באמת היה סג"ם,
אבל זה לא הפריע לי במיוחד. ואז קרה מקרה עם גלעד אבירם, עם כל הקמת, שלדעתי הוא אבן יסוד גם אצלי וגם בהדרכת קמת. הוא אסף את כולנו, את כל המדריכים בשבטה, אני זוכר שישבנו על הרצפה שם לפני המשרד שלו, והתחיל לקרוא לנו פושעים. מה התברר? הוא אומר, תראו, לא יכול להיות. החניכים בקמת הם אנשים כמוכם. לפני רגע הייתם בקמת, ואתם גורמים לנפל של מעל 15%. מה אתם? איך אתם? אנחנו צריכים מתקים, זה לא יכול להיות. האנשים האלה לא יותר גרועים מכם. ואז הוא אמר, מפסיקים פה לעשות מבחנים לאנשים, אתם צריכים ללמד אותם. ואז גם פיתחנו מתודולוגיות, ואחת המתודולוגיות הייתה למשל, שפעם אחת עושים לחניך מסלול מפורק, עוצרים איתו, מסבירים לו מה מצפים לנו בכל עמדה, ואחרי זה לא מעירים הערות. עכשיו זה אתגר פעמיים, כי מדריכים אוהבים לחרטט. והאתגר השני הוא, אתה נוסע על כיסא מדריך בטנק, אסור לך לדבר במחאות, אתה יכול לדבר, אבל המג"ד אמר שלא מדברים, והטנק, אם אין בעיה בטיחותית, נוסע מהר, אז עוד לא היו חגורות בטיחות וכיסאות גדולים, פחד אלוהים, בשבטה שם, קפיצה אחת ואתה מתעופף. לשמחתי, לא נהרג ולא פגע באף אחד, באמת זה שיפר את ההדרכה. קורס אחרי זה היו הרבה פחות נפלים. וזה גם הסביר לי איך להיות מדריך. תוך כדי ההדרכה מגיע אליי אלי גולדשמיט. אלי גולדשמיט למד איתי בריאלי, בביולוגית, כמעט לא דיברתי, אבל לא היה משק מבצעים. והוא אומר לי, וייסמן, המג"ד יקרא לך עוד מעט שתהיה קמב"ץ. תסכים. אמרתי לו, המג"ד לא דיבר איתי, לא זה. לא הספקתי לזוז, כעבור יומיים, המג"ד קורא לי. הוא אומר לי, תשמע, אנחנו מארגנים את גדוד 196, אני צריך לבחור קמב"ץ מג"חניק, והחלטתי להציע לך את זה. אתה תהיה גם מ"מ וגם קמב"ץ, ואני כבר אנתב את זה כמה תעסוק בזה, כמה זה. והוא אומר לי, הולכת להיות קבוצה של תרגילים גדולים שנקראת עוז, ואני רוצה שאתה תהיה הקמב"ץ שלי בתרגילות. ואז מה שקרה, ארגנו את חטיבה 460. וחטיבה 460 שאורגנה אז, פחות או יותר, היא חטיבה 460 שיצאה למלחמת יום כיפור. וארגנו אותה כך, גדוד 196 בפיקודו של גלעד אבירם, עם 2 פלוגות קמת ופלוגה אחת מהמדורים, אז מפקד המדורים היה אהוד גרוס, שנפטר. גדוד 198 בפיקודו של אורי אור, כולל 2 פלוגות קמת שוט שמועברות מהקמת ופלוגת קקשות, וגדוד 71 בפיקודו של ינוש שהיה כל האחרים שהתאספו. במקביל הקימו את גדוד הסיור שפלוגה אחת ממנו הייתה פלוגת הצוערים והיא הייתה עם טנקים שאני קלטתי M60. והחטיבה שנקרא חטיבת בית ספר. 460, אנשים מתבלבלים, אבל זה אותו דבר. בשלג, חטיבת בית ספר הייתה 460, אבל אז זה אותו דבר. היה תרגיל עוז, ואני רוצה לציין את גלעד אבירם שבסבלנות, הוא לימד אותי איך גדוד פועל, איך גדוד מתפקד, איך נוהל קרב עובד, בצורה גם חברית אבל גם קשוחה. הוא למשל לא נתן שיציירו ביד סימנים טקטיים, הכל עם סרגל, אבל למדתי והשתתפתי איתו בכל מערכת התרגילים שכללה תרגיל גדודי שלדי ומלא, תרגיל חטיבתי שלדי ומלא, ותרגיל אוגדתי מלא שצולח בסכר הרויפה ומתפרץ לתוך סיני. לא דיברו שם על להגן על התעלה, אלא אני כתבתי פקודות שכתוב שהגדוד שלנו יפרוס במישורי קצצין, יפתח מצב ויאיים על הבירה. אז צריך לזכור את המיינדסט של אז, לא של היום. ומה שאני זוכר מתרגיל עוז זה 2 דברים. אחד זה שיחה עם בני פלד. בני פלד
עשה שיחה בבית ספר לשריון בג'וליס, יש שם חדר הרצאות, כל החדר היה מלא בקצינים, רובם קצינים טובים. נכנס בני פלד שאז עוד לא היה מפקד חיל האוויר, נשאל על מקל הדרכה ואומר, חבל על הזמן שלכם, לא תגיעו למלחמה, אנחנו נסיים אותה לפניכם. וחלק ניכר מהחדר הזה לא חי, כי אנחנו היינו הסדיר יבלום. הנושא השני זה נושא ביני לבין גלעד, אנחנו נוסעים לצליחה, חושך, ואנחנו נוסעים לעבר סכר הרועפה. וג'יפים עם כל מיני תאורות, עוקפים אותנו, נכנסים בין הטנקים וזה, ואז הרבצתי איזושהי כללה, אני לא זוכר אפילו מה, אבל זה משך את תשומת ליבו. הוא היה מדבר גם ביידיש. והוא אמר לי, אינגלה, לא להתעצבן, אם נצטרך לצלוח, לא יהיה פה אף אחד, אף אחד. וזה באמת קרה. להנחייתו גם כתבתי מחדש את טבלת הניסויים, השיעורים של ספר, של קורס מת"קים, וכאן למדתי גם יותר איך מארגנים את ההדרכה ומכינים מפקדים. טוב, בסוף התרגילים קורא לי גלעד אבירם ואומר לי, אני רוצה לתת לך מתנה, מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? חשבתי 2 דקות, אמרתי לו קורס צניחה. הוא אומר לי, אני אבדוק. הוא חוזר לך היום, אומר לי, תשמע, לא הולך, בדקתי עם כל מיני אנשים, אין הקצאות, אני לא יכול לארגן לך קורס צניחה, תחשוב משהו. הוא אומר, תן לי 3 שבועות חופש, אני חוזר לך עם כנפיים. הוא אומר, עשינו הסכם. הלכתי לפקידה בית ספר לשריון, אמרתי לה, תני לי צו סמיכות לכלכלה, אמרתי לי, מה פתאום, מי אמר? מה זה מי אמר? מה שבט שאני הולך להיות מפקד, לקחתי צו סמיכות, הצלחתי להתפלח לקורס צניחה, שאלו אותי למשל, למה כתף אחת יותר גבוהה אצלי מהשנייה, מהפציעה כנראה, אמרתי, מה אני נולדתי ככה? הרופא העביר אותי, הגעתי לקורס צניחה. אחרי זה עוד המשכנו, הדרכנו, הוא העסיק אותי בכל מיני משימות, ואז הוא מגיע אליי ואומר לי, תשמע, יש לי הודעה בשבילך. מה ההודעה? הוא אומר, סיכמנו שאתה הולך להיות מ"פ ח'. אתה עומד לצאת לקורס מ"פ, בקורס מ"פים אתה מגיע להיות מ"פ ח', ואם יהיה קצת חפיפה נחכה לך. קודם כל הופתעתי מאוד, ושמחתי מאוד, ואכן הלכתי לקורס מ"פים, חזרתי, נעשיתי מ"פ ח'. מה שאני זוכר בקבלת התפקיד, זה הגעתי לשבטה, ומי שחיכה לי עם הפלוגה זה סגן רוני אופר. סגן רוני אופר היה יחד איתי מ"מ קודם. אני יורד מהרכב, בא אליי רוני, אומר לי, כוס אוכטג וייסמן, בגללך אין לי חופשת שחרור, תן לי לפחות יום אחד חופשת שחרור. אמרתי לו, טוב, שחרר אותי, קח את הג'יפ, היה לו תיק כזה קטן של אגד, כי אבא שלו עבד משהו באגד, הוא שחרר אותי, ואז שהוא העביר לי את הפלוגה, והלך, הייתה איזה שנייה, שאני לא יודע אם היא הייתה או לא הייתה וזה, אבל פתאום ראיתי את כולם מסתכלים אליי ככה, ומחכים 50 איש, מה אני כבר אגיד? ואז חשבתי, וואו, אני הולך להיות אחראי על החיים של אלה, זה הכניס אותי לסוג של, לא יודע, עד היום אני זוכר את זה. אם הבנתי נכון, היית מ"פ בלי שהיית סמ"ך מ"פ? לא הייתי קמב"ץ. קמב"ץ ולמ"פ? כן. בדרך כלל הופכים להיות סמ"ך מ"פ. כן, אבל איך אומרים? הם החליטו, אני לא ביקשתי. אני רציתי להיות מ"פ, זאת אומרת, זה לא ש... טוב, מגיע אמיר יופה להיות מפקד קמ"ט. אמיר יופה זה לא גלעד אבירם. והיו יחסים מתוחים מאוד ביני לבין אמיר בהתחלה. אני לא רוצה לספר על מה קרה בשאר הגדוד, אבל ביני לבינו. לדוגמה, הוא בא ואמר לי להריץ את האנשים למגדל, כי הם לא פוגעים. ושאלתי אותו בשביל מה זה יעזור? ואז הוא צעק עליי, או שאתה מריץ אותם או שעכשיו אני מעיף אותך, חיילים שומעים, כן? ועוד מספר אירועים דומים. ואז
זה גם היה עם המ"פ השני, אני לא רוצה להזכיר את שמו, שהיה קצין מצטיין במלחמת ההתשה, ואמיר שחרר אותו. ואז יום אחד הוא מגיע אליי לשטח, אני יושב בג'יפ ואני אומר לו שאנחנו מתכננים לחזור לבסיס כי צריך לעשות סוף שבוע, משהו. ואז הוא אומר לי בסדר והולך. פתאום הוא קורא לי בקשר ואז הוא אומר לי פקודות תבוא. איזה פקודות, איזה נעליים, לא הבנתי מה הוא רוצה, אבל עניתי לו. ואז הוא אומר לי אויב נע על ציר משהו משם לפה וזה תפקידך לתפוס עמדות. מזל שהייתה לי מפה, הבנתי מה הוא אומר לי. בקיצור הוא אומר לי באזור גבעות טבחה שם על יד שבטה מתקדמת יחידת טנקים של האויב ואתה צריך לתפוס עמדות ולהתקיף אותם. אמרתי לו אבל אנחנו בדרך לבסיס. הוא אומר לי בקשר, בשריון כולם שומעים את כולם בקשר. בקשר הוא אומר לי נוע או שמרה תהיה אחריתך. בקיצור אני עולה על הטנק שעל ידי ורואה שעל הרצפה יש את המחשב ירי על הרצפה כי פרקו אותו בשביל לחסוך זמן בטיפולים כי הוא לא היה בסדר. ואז אנחנו יוצאים, זה לא בעיה כי בטנק יש טלסקופ ואפשר לראות מערכת משנית. בקיצור יצאנו, הוא גם מכין מרגמה בחווה שתהיה גם ארטילריה, גם מרגמה שאני צריך להפעיל. בקיצור, אנחנו נעים, לא יודע, תופסים עמדות, יורים, היו מטרות כבר מונחות בשטח בכלל, כי ככה השטח בנוי, כל הירי שיצא פוגעים. ואז עשינו כמה אקטים, ואז הוא מפסיק את התרגיל ואומר לי, תחזיר את הפלוגה לזה ותבוא, תאסוף את החיילים ואני רוצה לעשות סיכום עם החיילים. אנחנו חוזרים לבסיס, ואז מודיעים לי שאחד הטנקים בפיקודו של גידי עמית עלה על איזה מכשול וגלגל המתח והגלגל מרקום הראשון עפו. זה לא דבר שקורה יום יום, גלגל המתח הוא גלגל שעומד יותר גבוה במערכת הזחלים והגלגל מרקום הראשון הוא הגלגל הראשון, שניהם מחוברים ביחד, הם עפו מהזרועות והטנק בלי זה. ניגשתי לטנק, ראיתי שזה סיפור והבנתי שאם אני לא מביא את הטנק חזרה לבסיס, הוא נשאר שישי שבת, כי לא יתקנו אותו בשישי שבת, צריך להביא כנראה הרבה חלקים. אמיר מתקשר בינתיים, הוא אומר לי, איפה אתה? ואז אני אומר לו שאני עם הטנק בסיפורים, שאני רוצה להישאר, להביא את הטנק, כי אני רוצה שהוא יגיע לבסיס. ואז הוא אומר לי, טוב, תאסוף את החיילים, תוציא רמקול מאחד הטנקים, אני רוצה לסכם. טוב, אוספים את החיילים, הוא רוצה לסכם. אמרתי לכם שזה הכל, היה בינינו מתח גדול, ואז לא קורה לאמיר הרבה. באיזה 5 דקות דיבורים, הוא רק מפאר אותנו. ואז הוא אומר שהם יענו לבסיס, ושאני אשאר, שאני אדווח לו, שאני מגיע לבסיס. הוא היה גר ברביבים, הוא היה נוסע משבטה לרביבים בג'יפ דרך השטח הביתה. חזרתי, הוא שינה את פניו. עוד נושא זה חברי ארז גורן, שהיה איתי יחד ממם ונשאר ב-195, הציעו לי שהוא יהיה שר חמפה שלי, הייתה לי בעיה עם זה כי היינו יחד בפנימיה, אבל הסכמתי כי אמיר הסביר לי שאם אני לא מסכים יש בעיה, וניסיתי לשכנע את אמיר שארז יחליף אותי, אבל הוא לא הסכים, ומי שהחליף אותי זה נמרוד גאון. אמיר הודיע לי שאני מסיים ביולי את התפקיד, ושאני עובר לצוות המרכבה בתחש. כמו שאמרתי, אמיר אמר לי שאני כנראה עובר לצוות המרכבה בתחש.
הוא אמר לי שהוא לא יודע בדיוק מתי, הוא גם אמר לי שאם גבי אמיר המח"ט יקרא לי לרעיונות ויציע לי דברים, שאני לא אסכים. גבי אמיר לא קרא לי, ואכן הוחלפתי על ידי נמרוד גאון באוגוסט 1973, ועברתי לתחש, ואז נאמר לי שמקימים צוות קליטה לטנק המרכבה שאמור להגיע, 1973 אנחנו, ואני אהיה סגן מפקד צוות הקליטה. מפקד הצוות יהיה חנוך רכלס, בחור שנהרג, שחוזר מלימודי הנדסה בטכניון. הוא היה מ"פ שוט, הוא נלחם בששת הימים, והוא חוזר והוא יהיה מפקד הצוות. איתי היו ישראל גולדשטיין ופיני פסקל, שאחרי זה שרתו איתי גם. ואז התחלנו ללמוד את המרכבה. בספטמבר 1973 מתקשרת אליי הפקידה של אמיר אדיאן, ראש תחש, ואומרת לי שמהר אני צריך להגיע לבית השריון. מה קרה? היא אומרת לי, אתה צריך לקבל דרגת סרן. הפתעה, הגעתי לבית השריון, ועל המרפסת בבית השריון חיכה אבשלום קור, הוא הביא כיבוד, הוא קיבל סגן, הוא היה בתחש משהו עם עיתונות ומשהו, ואמיר אדיאן מעניק לי דרגות סרן. זה ברור שזאת העבודה של אמיר. גם אמיר אדיאן היה מופתע. אמיר דאג שאני אקבל דרגת סרן, ועל כך מגיע לו תודה. בשני לאוקטובר נערכת מסיבה גדולה של קציני בית ספר לשריון. בין היתר חילקו לנו מגינים כי נפרדו מקצינים, אבל אני זוכר את המסיבה הזאת כי רבים ממשתתפיה לא איתנו היום ולא בשיבה טובה. ואז הגענו ל5 באוקטובר, אני נקרא ללשכת ראש תחש, הפקידה אומרת לי שגבי אמיר התקשר ללשכה וביקש שאני אתייצב מיד בבית ספר לשריון לקבל מינוי. ושאמיר אדיאן שמע, אישר, ושאני צריך לנסוע לשם. אמר לי, קח איתך מה שאתה רוצה מפה. היה לי, שהבאתי מהמינוי הקודם מקמת, היה לי סרבל ודובון. לדובון, דרך אגב, קיבלתי מתנה מגלעד אבירם, באחד התרגילים, כי הוא קיבל דובון חדש. ולקחתי ג'יפ מהחנייה שהיה לו מפתח במתנע, ונסעתי לג'וליס. באופן מפתיע, כבר בשער ידעו מי אני. הפקידה אמרה לי, יגידו לך בשער, אבל אמרתי, בטח, אני אבוא, אני אחפש מקור. בשער כבר אמרו לי, אתה וייסמן, אתה צריך לנסוע מהר, תתייצב אצל מצנע בקקש. טוב, נסעתי לקקש, נכנסתי לחדר של מצנע, היה חדר דחוס בקצינים, והוא בא מדריכי קקש, אני לא זוכר מי עוד היה, ואז הוא מספר שמתארגנים בכוננות, ופונה אליי ואומר לי שאוספים לי פלוגה בבית ספר לשריון מהמדורים, ושאני אלך לחתום על ציוד. הלכתי לחתום על ציוד, היה שם רס"ר דני בן אריה, הוא פגש אותי, אני הכרתי אותו, מסתבר אין ציוד. בסוף, מפה, משם, מהגורן ומהיקב, הצלחתי לצאת ממנו עם משקפת 750 ואקדח ובלי, בלי כדורים. זה רק אומר שכדאי שתשמור ציוד. גם כשעברנו דירה, עוד מצאנו ספיחי ציוד, שאני שמרתי כי חס וחלילה הם יקראו לי. היה לנו סרבל בבית, גם לבן שלי שהוא טנקיסט, וזה השפיע. טוב, נסעתי, מצנע אמר לי שהפלוגה, יקראו לי כשהפלוגה תהיה מוכנה. פגשתי את הפלוגה בין קקש לבין מדור תותחנות, יש מגרש כדורסל, שם באזור הם ישבו, ואז התברר שאני לא מכיר בפלוגה אף אחד, חוץ
סגן דוד קופרמן ויוסי ארוש. קופרמן למד שנה מתחתיי בפנימייה, ויוסי ארוש היה חניך שלי בקמת. כל השאר יש אנשים שחלקם ראיתי אותם, אבל לא הכרתי. היו שלושה מ"מים וסמ"פ. סמ"פ היה אבי שמילוביץ', שאני אספר אחרי זה, הוא נפגע, לא יודע אם פגשת אותו, ודוד קופרמן, ואלי דודאי, ומשה יפה. משה יפה גם נהרג אחרי זה, אבל לא אצלנו. מצנע הודיע לי שאנחנו עומדים לנסוע לחצרים, ומחצרים נמריא לביר תמדה. באמת נסענו באוטובוס לחצרים, הגענו למסלול בחצרים, שם על המסלול חיכו בצורה מסודרת שתי הפלוגות של קמת של נמרוד ורמי, שאת פלוגה ח' אני הכרתי היטב, כי אני עזבתי אותם חודש קודם, והפלוגה של רמי, ושתי פלוגות תשות ואמיר קצת יותר רחוק, הם עמדו לטוס לרפידים. לקחת את הטנקים של גדוד 77, זה גדוד 198. המראנו מרפידים, הייתה טיסה קשה כי הם טסו מאוד נמוך, מחשש שיזורו על ידי המקמים, היו מטוסי סטרוטו קרוזר, שרבים כבר לא יודעים מה זה, אבל זה היה מטוס שנחשב למטוס התובלה של צה"ל, והגענו לביר תמדה. אני רוצה לשאול אותך פה רגע, אנחנו ב5 לאוקטובר, כן. צהריים. כן. מה ההרגשה שלך? אומרים כוננות, יורדים לסיני, התגלגל לכם משהו בראש מלחמה, או עוד פעם עוד כוננות אחת? זה יותר גרוע, מבלבלים לנו את המוח, חבל על הזמן, מה אנחנו עושים, אני אגע בזה אחרי זה. המיינדסט שלנו היה, אחרי שהיו כוננות, תצא, תיכנס, גם שהייתי מ"פ בקמת, זה שמה רוצים מאיתנו? דווקא יום כיפור זה לא יום חופש כל כך גדול, אבל למה? וודני, הפקיד מהגייס, מה רוצים ממני? רק עכשיו סיימתי תפקיד מ"פ. זה רוח הדברים לא רק שלי. טוב, הגענו לימ"ח בביר תמדה, לשם הגיעו עוד שתי פלוגות בפיקוד בדש ושמיר, ולמעשה גדוד 196 של הימ"ח בביר תמדה היה גדוד עם 6 פלוגות בפיקוד של מצנע. היה לנו בעיות בקבלת חלק מהציודים, כי בימ"ח אמרו לנו תעזבו, בנקו ביום ראשון תחזירו הכל וזה והכל. אבל פה לא מזוודים, אז מזוודים. ומצנע טיפל במפקד הימ"ח, היו שם עוד כל מיני קציני תחזוקה שהסתובבו, אבל בסוף הוצאנו כל מה שאפשר והבאנו לטנקים. היו חסרים כמה דברים, אבל תמיד חסרים כמה דברים. ובלילה ההוא אני זוכר שנפגשנו שלושתנו, נמרוד גאון, ארז גורן, רמי ואני, ארבעתנו, סליחה. וגם כן דיברנו על מה מבלבלים לנו את המוח, ופשוט זה הטריד אותנו, מה רוצים מאיתנו. ובבוקר צריך לעשות תאום כוונות, יצאנו מהסככות בבוקר, לעשות תאום כוונות ב6 לאוקטובר. ואז הגיעו 2 מטוסים, אני לא זוכר אם זה מיג 17 או מיג 19, אני לא זוכר איזה חימושים שהם זרקו במיוחד, אבל בכל מקרה הם טסו נמוך, ומתוך כל הטנקים שעמדו בתאום כוונות, מישהו ירה עליהם עם תותח, וירה עם זה כוונת לא. וזה מה שאני זוכר. ובאמת, אם יורים עם כוונת לא, אז זה יוצר איזשהו עיוות בתותח, והירי אחר זה לא מדויק. טוב, מצנע בקשר עכשיו, הייתה בעיה עם הקשר, הרשתות לא היו יציבות. מצנע בקשר מודיע שששה ואני, פלוגה של קרקש והפלוגה שלי צריכים לנסוע לעבר רפידים, לפגוש את לפידות בתחנת הדלק, ושהוא עם רמי ונמרוד נכנסים לג'ידי, ובדש ושמיר נסעו למקום אחר, לא זוכר לאן. ואז נסענו לתחנת הדלק,
שם פגשנו את לפידות, גם אותו לא הכרתי. רק נגיד שלפידות היה המפקד הקודם של קק"ש. כן, לפידות היה מפקד אחרי אוריור, אחרי אוריור ולפני מצנע. ופגשנו את לפידות, הוא גם לא שידר איזושהי מלחמתיות, זאת אומרת עדיין לא מאמינים שזאת מלחמה על המלחמה, לא יום קרב מורחב. והוא נותן פקודה שאנחנו צריכים לנוע לבלוזה ושם נראה. ואנחנו צריכים לנסוע לבלוזה, זה עשרות קילומטרים, זה לא תעבור לבלוזה. ואותם 20 טנקים, אני לא זוכר בדיוק כמה, של שתי הפלוגות, אנחנו מתחילים לנסוע לעבר בלוזה, החושך יורד, והנסיעה לבלוזה גובה כלים שנשארים בצד הדרך מבחינה טכנית. אני הייתי קצת עם ניסיון של חבירה למעוזים מהשירות שלי בתעלה, וידעתי לנסוע על הפס האמצעי של הכביש, כי נסענו על כביש, אבל המגח שט. כשמגח נוסע על כביש הוא שט, וקשה מאוד לשלוט בו. ונסענו הכי מהר שאפשר, כי זה מה שלפידות שידר, שצריך להגיע הכי מהר לבלוזה, כי אני לא זוכר אפילו למה. בסוגריים, מהאירוע הזה אני אף פעם לא נוסע מהר עם יחידה. תמיד אני דואג שכולם יגיעו. אבל זה קל להגיד היום. אנחנו מגיעים לאזור בלוזה, ובערך בחצות לפידות פוקד שאנחנו צריכים לנסוע לעבר טרקלין, ומשם כנראה לבודפסט, והשאריות של הגדוד, אנחנו נוסעים לעבר טרקלין, ואז הוא נותן לי פקודה שאני צריך לחבור לבודפסט. עוד אין ידיעה על אויב, וגם רוח הדברים הייתה שאנחנו חוברים למעוז. דבר שאני כמ"מ צעיר ולא כל כך הרבה זמן בספינה עשיתי עשרות פעמים עם מעוזים אחרים, חוברים, והמחשבה היא שנגיע, ננפנף את המצרים. אם יגיע מצרי, ננפנף אותו. ואז אנחנו נוסעים, והשדרה שלי... לילה, נכון? עכשיו? לילה. כן, לילה. אני אמרתי, מה-17:00 הגענו באמצע בלילה, במעבר בין השישי לשביעי לילה, ואנחנו נוסעים, אני לא זוכר אם בדיוק עבר, ואנחנו נוסעים לעבר בודפסט. חושך, ממה שאני זוכר, חושך מצרים באזור הזה. המצרים הביאו גם חושך. ואז אני מתחיל לנסוע לעבר בודפסט. אתה מוביל את הכוח? אני מוביל, הפלוגה שלי היא הפלוגה שנוסעת לבודפסט. אמרו שאני נוסע לבודפסט, לפידות לא פקד שמישהו נוסע חוץ ממני לבודפסט. זאת אומרת, שדרה של 4 טנקים בפיקודי, אני ראשון, אחריי סידרתי קצין ומתק בזוגות, אני ומולי ירוס נוסע אחריי, קופרמן וגידי גרואג שכבר היה מהפלוגה השנייה, כי זה הציוות של לפידות ארגן. אני רוצה שתרחיב טיפה, כשאתה אומר נוסע זה לא פריסה של טנקים, ממש זה ציר, לא, תכף אני אגיד. הדרך שנקרא ציר מכפלת היא דרך שעוברת בין ביצות, והיא דרך שנקרא דרך המלח, כי כשסללו אותה, הוסיפו כנראה הרבה מלח, זה מוגבע מהביצה, זאת אומרת, אתה נוסע על מין תשתית של מסילת רכבת כזאת, רק יותר רחב, ויותר מזה, אם אתה נופל לאחד הצדדים, אתה לא יכול לצאת, ואם אתה נכנס יותר מדי לשיפוע צד, אתה לא יכול לעלות חזרה. בקיצור, סיפור. ואז אנחנו נוסעים, וכמו שאמרתי, אין מידע. אני חושב שבאזור מכפלת 50, כשהציר הזה עובר קצת על יד הים מצד אחד, הייתה שם או לגונה או ים, חושך, אני כבר לא זוכר, אני משחזר מה שידעתי קודם, פתאום אני שומע שריקה, זמזום כזה, שריקה, ונפתחת פצצת תאורה. עכשיו,
עם כובע הטנקיסטים והכל, אני שמעתי מין יללה כזאת של הפצצה, הבנתי שזה לא 81 שאני מכיר, ולא פצצת מרגמה שאני מכיר, אז הבנתי שזה לא שלנו. אבל לא שערתי שהם מחכים לי שם בגדוד קומנדו, חשבתי מקסימום איזה RPG מפה, RPG משם, וכך זה היה המיינדסט שלי. ואז אחרי שהם צברו 4 או 5 פצצות, מה שבצה"ל קוראים יעלום, שתהיה תאורה יפה, פתאום אני רואה, אני חושב 4-5 נוטבים טסים מהר. טסים מהר יחסית, כי זה בערך 200 מטר בשנייה, זה לא כך מהר, זה לא כמו פגז טנק, טסים, אתה מספיק לראות את זה טס, זה לא ככה. אני לא מזיז את הראש שלי מפה לשם, ופתאום 2 נוטבים כאלה גדולים נכנסים בטנק שלי. עכשיו, קודם כל הטנק נעצר. ודבר שני, כנראה אחד הטילים היה יותר גבוה מהשני, הוא יצר רסס כזה, רואים מניפה כזאת, שרואים פגיעה של חלול, רואים מניפה. זה חתיכות ברזל שעפות או מהפגז או מהצריח. ואז אני פשוט צונח על הרצפה בטנק, יוסי ארוש תופס אותי ומתחיל לצעוק וייסמן, וייסמן. אני הייתי צרוב קצת בפנים, אנשים שראו אותי טוענים שהייתי פצוע בפנים, אבל זה היה לכלוך גס של רסיסי מתכת, אבל זה לא היה משהו רציני. והוא מוציא אותי מהטנק, אבל אני כבר יוצא, ואז אנחנו מוציאים את קובה שלמה, שזה היה התותחן, הוא היה בלי יד כבר. זאת אומרת, מה שקרה משני הטילים האלה, זה שהם חדרו לטנק, ופגעו בתותחן, והטנק נעצר. עכשיו, יצאנו מהטנק הזה, אני הנחיתי שאנחנו חוזרים, זה בעל פה, מאחד לשני על הרצפה, והם המשיכו לראות טילים. כשאתה אומר טילים זה הסאגרים, זה הפעם ראשונה שאתם נתקלים בסאגרים. פעם ראשונה שאני רואה סאגר במעוף, בדרך כלל ראינו שמלים. וידענו על הסאגר, אני טוען שקראתי אפילו דוח אמן על הסאגרים, אבל זה לא היה בראש. בראש שלי היה בזוקות. למה כל הניסיונות שהיו קודם עם קומנדו שצלח את התעלה והתקיל, בדרך כלל זה בזוקות וזה חוליות של חיילים ספורים, זה לא גדוד. ואז אני אומר להסתובב ושאנחנו נוסעים לשם, מוני מנסה לסובב את הטנק, ואז הטנק שלו בשיפוע צד שוקע לתוך הביצה. אני הולך איתו לתמסורות של הטנק לראות איך מאחורה, מה אפשר לעשות עם הטנק, כי הטנק היה כך. אנחנו מדברים כמה מילים, רעש מסביב, ואז פתאום, אני עומד איתו כמו המרחק שלי בערך לכיסא פה, ואז פתאום עובר בינינו איזה גוש חם, ובוא נצונח. אני ככה, בוא נצונח. ונתקע בממסרת של הטנק. הממסרת זה הצד האחורי, זה נראה כמו גריל כזה, אבל מאחורה יש את הממסרת, אם היא נפגעת, הטנק לא יכול לזוז, גם אם הוא על כביש ישר. ופיצוץ בממסרת. מוני נפל, ואני הבנתי שהטנק לא נוסע יותר. ואז אספנו את האנשים, והחלטנו שחוזרים בשני הטנקים. עליתי לטנק של קופרמן ולא היה קשר ממנו, אז עליתי לטנק של גידי, וממנו התקשרתי והודעתי, אמרתי אינסטינקטיבית, שיורים עלינו אלפי רקטות. התקשרת למי? ללפידות. עכשיו, אני יכול לזכור שני דברים. אחד, שאמרתי זו עובדה שאני חוזר. בקשר, ברשת הגדודית, אני לא בטוח שאני זוכר נכון, מישהו אמר, שאמרתי יורים עלינו, מישהו אמר, אשמד אותם סוף. זה בכלל הוציא אותי מהאיפוס, וזה אני מלוכלך, פצוע, לא יודע איך, בתחת השפעת משהו, שם ואומרים לי אשמד אותם סוף. טוב, אנחנו נוסעים, בסוגריים, הם המשיכו לראות על הטנקים האלה
הרבה אחרי זה, גם בהתקפות הקודמות, כי פשוט הם היו בולטים בשטח והם משכו אש, אבל הם לא יכלו לזוז. ואז אני נוסע ומגיעים לצומת זגוגית מכפלת. פשוט לפני טרקלין יש ציר זגוגית, ואני אנסה לבדוק, מכפלת מימיקה. יש שם צומת, בצומת הזאת אני מגיע, ואז אנחנו רואים שמוני לא איתנו. כמו שאמרתי, היינו בצומת זגוגית מימיקה. עם הגעתנו לצומת, הבחנתי שמוני חסר. ואז פקדתי על קופרמן להביא אותו. קופרמן נסע והביא אותו, והוא פונה גם לתל השומר, הוא אחרי זה מת מפצעיו. אחרי המלחמה הייתי אצל הוריו וסיפרתי להם את כל הסיפור, כולל זה שלא הבאנו אותו בהתחלה לצומת. הם באצילות נפש גדולה, אמרו לי שיש להם קשר עם הרבה אנשים בתחום הרפואה. מסתבר שסבא שלו זה שהקים את מצפה הימים על יד צפת, ושם יש אנדרטה לזכרו, ושהם הסבירו לו שהוא נקרא לו עורק הצוואר, הסבירו להם, ולא היה לו סיכויים לחיות, אבל הוא הגיע חי כנראה לתל השומר. ואני ראיתי בזה סוג של אצילות נפש, כי אני הגעתי אליהם, כנראה לא הייתי במיטבי, כי זה היה בדיוק אחרי המלחמה, יציאה ראשונה בחודש אחרי המלחמה. טוב, אנחנו בסגוגית מימיקה. מה שאני זוכר זה שאני הסתובבתי בצומת, ואז שמעתי, לפידות ויוסי חנו עם טנק מגד בצומת, ואז שמעתי מישהו צועק, וייסמן אתה בא. בשיחה אחרי זה איתם הם אמרו שהם לא צעקו ולא ידעו מי צעק, אבל כנראה שאני שמעתי וייסמן אתה בא, וצעקתי שאני כן בא. ניגשתי לטנק של קופרמן, הוריתי לו לעזוב את הטנק, הוא עבר ליחידה אחרת, ואני עליתי על הטנק והתארגנו. וכך נגבר היום הזה. למחרת, או כבר אז, קיבלתי פקודה לנסוע לציר זגוגית, שזה קצת דרומית לצומת מכפלת מימיקה, ולבלום לכיוון מערב. ואכן נסענו שם, תפסנו עמדות, גם נאמר לנו שמחפשים איזשהו טייס פצוע, ואנחנו היינו שם בעמדה. כאשר תוך כדי בערפילי הבוקר התותחן אומר לי, יש מישהו בדרך אלינו, להרוג אותו. ואז אני מרים את המשקפת ואני רואה דמות בודדת מתקרבת אלינו. זה היה בערך ב-600-900 מטר. ואז אמרתי לו לא לראות, כי אמרתי אני לא רואה פה איזה דיוויזיה מתקרבת, ובוא נראה אם זה מצרי אנחנו נטפל בו. ואכן הבן אדם מתקרב, ככל שהוא התקרב ראינו שהוא עם סרבל שריונאים. הוא הגיע לטנק שלנו, ואז התברר שזה סמל מוטי טפר מגדוד 9, הוא גם סיפר מה קרה בגדוד 9, לא סיפור טוב, והיה לו רובה טוטו. הוא אמר שאת הרובה זה רובה חילוץ של טייסים, שטייס על ציר המלח שם, שהוא צנח כנראה שם, נתן לו את הרובה כי הוא לא יכול היה לזוז. זה הטייס שרצו לחלץ ישי קצירי, ולא נכנסנו לחלץ את הטייס, הוא אחרי זה היה בשבי וחזר. ומוטי סיפר לנו שהוא נמלט מאזור התעלה, ושהאנשים שם נהרגו. אתה זוכר, אתה מתאר כאן שכבר חייל בודד מגיע, אתה מתאר מין קטסטרופה כזאת. כן. אתה זוכר בדיוק מה הרגשת שם, שפתאום צה"ל לא מנצח וחייל פליט ומטוס נפל? אני לא זוכר את הסיפור שזה, אני הבנתי שיש בעיות.
סך הכל, אני בראייה לאחור, ביום הזה עוד הייתי תחת השפעת הפגיעה שנפגעתי בטנק. למרות כל הסיפורים של לפידות ויוסי, אני טוען שבשעות אחרי הפגיעה הזאת, אני הייתי קצת, נקרא לזה, לא בעניינים. אלום? לא יודע אם אלום, אני לא יודע לסווג. ואז בעצם העובדה שנסעתי, תפסתי עמדות, נתתי פקודות וזה, אז בסוף זה הלך. אבל הבנו כבר שזה לא בזוקות יורים עליי. לא ידענו שזה גדוד, נדמה לי שכבר אמרו שיש שם גדוד קומנדו, אני לא בטוח, לא זוכר. אבל בהחלט היה ברור שאנחנו לא במיטבנו. אין בזה ספק. לגבי מוטי טפר, סיפור שהיה אחרי זה. אני ניסיתי לענת ב-1980. היא הייתה רמ"דית ביועץ הכספי לרמטכ"ל. יום אחד היא חוזרת הביתה ואומרת לי, אתה מכיר מוטי טפר? אני נזכרתי משהו וזה, ואז היא אומרת לי שהיא ישבה בדיון, ואנשים התחילו לדבר, להציג את עצמם, היא הציגה את עצמה, ואחרי הדיון מתנפל עליה מישהו, מתחיל לנשק אותה, לחבק אותה, וסיפורים וזה, כולם לא ידעו מה לעשות וזה, ואז הוא אמר לה, בעלך הציל אותי וזה. היא חזרה הביתה, ואז היא אומרת לי, אתה הצלת מישהו? ואז היא אמרה לי, מוטי טפר, אז אמרתי לה, בסך הכל לא יריתי בו. אבל בקיצור, מוטי טפר לצערי נפטר מסרטן. נפגשנו והכל בסדר. עוד דבר שקרה, אולי זה קרה איתך, פגשתי באזור הצומת של זגוגית, של מכפלת מימיקה, קצין. הקצין הלך עם אקדח. שאלתי אותו, כמה כדורים יש לך? הוא אומר לי 5 כדורים. אמרתי לו, תן לי כדור אחד לפחות. הוא הוציא כדור אחד מהאקדח, ובלי נתן לי אותו, וככה המשכתי במלחמה עם אקדח ובלי עם כדור אחד. מתי זה היה? שם, בשמיני בחודש, משהו כזה. אולי זה אתה. קיצור, אם חסר לך כדור אחד באקדח, תדע שזה הכדור אצלי. טוב, ב9 לחודש היה עוד ניסיון לכבוש את בודפסט. אני לא השתתפתי בניסיון הזה, אבל הניסיון נכשל. זה היה עם שקד ועם ארטילריה ועם סיפורים. אז כנראה גם הבינו שלא מדובר באיזה חוליית ציידי טנקים, אלא שזה אופרציה. בכל מקרה, לגבי הגדוד הזה בדיעבד, זה כן קיבלתי מידע מאמן וראיתי בזה, הם חזרו למצרים. הם לא השאירו אף פצוע, אף הרוג, הם כנראה גמרו את הבטן. פשוט הכוח שנע לעבר בודפסט לא הצליח לפרוץ, הכוח המצרי, והם נשארו לבד, אבל הם כנראה היו חיילים טובים, הם לא היו אלה שאנחנו זלזלנו אותם, שננפנף אותם. בקיצור, נחזור ל9 לחודש. שאלה, להערכתך, אם לא הייתם על ציר הפלסטיק בדרך לבודפסט, הם היו כובשים את המוצב? אני לא הייתי במוצב. הקומנדו היה מגיע כנראה למוצב. הקומנדו הזה, הוא היה צריך לחזור אחורה, הוא עבר את המוצב. הקומנדו האלה עברו את המוצב, כנראה לשמש חסימה לאלה שבאים לתגבר את המוצב, וזה מה שהם עשו. המוצב, ממה שאני מבין, הצליח לעמוד בכל ההתקפות. זה המוצב היחידי שלא נפל. אני לא יודע אם אותו גדוד, נניח זה היה גדוד נ"ט, אני לא יודע אם הוא היה קשיר כגדוד חי"ר לכבוש את המוצב. יכול להיות שאם חלק מהטילים הוא היה יורה על המוצב, כי הוא היה בא מאחורה. אבל אם הוא היה כובש או לא, אני לא מספיק מקצועי ומכיר את השטח. צריך לבדוק את זה עם תצה ועם הכל ועם זה מוקדם שאני אומר. בכל מקרה המוצב לא נפל, למרות שלא הגעתי אליו. טוב, אנחנו ב9 לחודש, כמו שאמרתי, היה ניסיון נוסף לכבוש את בודפסט. ב10 בלילה הם מגיעים 3 טנקים מגדוד 9 בפיקוד צוק בוסטן, שהיה סמג"ד 9, ומסתבר שהם השרידים של גדוד 9 יחד עם פלוגת המפקדה, והם מצטרפים לגדוד שלנו, וצוק מתמנה כסמג"ד,
במקביל אנחנו מקבלים תגבורת של 8 טנקי סנטוריון, שוט בעברית, בפיקודו של אילן מנור, או כפי שנקרא אז אילן ממן. ואנחנו עכשיו 21 טנקים. זאת אומרת, לפני שהם הגיעו, היינו 10 טנקים כל הגדוד. טוב, ב10 לחודש מוקם גדוד 196. מי ששואל אותי באיזה גדוד הייתי, עד אז הייתי בכוח לפידות, ואז הוקם גדוד 196, וזה לא בטוב. כי פשוט הגדודים 79 ו-196 שם, ממה שאמרו לי, נשחקו לגמרי. אמנון רשף החליט לעשות מהם גדוד אחד, ומצטה בחר להיות בגדוד 79. ואנחנו מתארגנים בליסטים קרטיסן, שזה קצת יותר דרומה מבלוזה. ב-11 לעשירי אנחנו חוברים לחטיבה 460. עד אז היינו ת"פ החטיבה בצפון, היה גם קהל מגן שם. אנחנו חוברים ל-460 ומקבלים את המעטה החטיבתי, וגם מקבלים פלוגת חרמש שנקרא במבה בפיקודו של שלמה גורן. הפלוגה הזאת הייתה מגדוד הסיור שפורק. גדודי הסיור היו בנויים מפלוגות שהם חצי טנקים, חצי נגמשים, חצי סיירים נגמשים, ולקחו את כל הטנקים, הפכו אותם לגדוד טנקים, ואת כל את כל הסיירים שהם למעשה חרמש, הפכו לפלוגות חרמש, ושלמה גורן היה אחד מהפלוגות האלה. מקבלים גם קשיים. אני זוכר את לפידות דואג להביא זחלמים 81 בעיקר של התאורה, ואותם גם גררנו בחולות, כי הבנו שבלילה אנחנו לא רואים כלום. ב-12 לחודש אנחנו בולמים באזור הברגה. יש תופת בעיקר של תותחים, כינון ישיר פחות, אבל הפגזות, ההשערה הייתה שזה 8 אינץ', כל דבר כזה פוגע לך על יד הטנק, הטנק זז מהמקום, אבל אם אתה לא נפגע פגיעה ישירה, זה לא פוגע בך. שני דברים, בגדוד שלנו נפגעו 2 טנקים בפגיעה ישירה, ונהרג אלירן, קצין בפלוגת השוט, שלא הכרתי אותו בכלל. ואני יכול להגיד לגבי התפקוד שלי, אני בגלל הארטילריה תפקדתי עם מדף פתוח, והייתי נכנס ויוצא עם הראש. פשוט לא יכולתי אחרת. אם הייתי סוגר את המדף, הייתי עיוור לגמרי, אולי דרך חמת טווח, לא הייתי יכול להתמצא בשטח, ואז הייתי מוציא מכניס את הראש, ואחרי זה עשו חרך בכל המדפים. וזה המצב שבו קיבלנו, נקרא לזה ניסיון בבלימה. המצרים ירינו עליהם בטווחים מאוד רחוקים, הם ניסו להתארגן להתקיף ולא הצליחו. מה שאני קרה לי זה שאני ניגשתי לאחת הגופות של המצרים ולקחתי ממנו את הקלצ'ניקוב, וסוף סוף ב-12 לחודש היה לי נשק אישי. טוב, בין ה-12 לחודש התארגנו באזור ספונטני 34, ששם התארגנו כבר לצליחה, זה 13 קילומטר בערך מהתעלה. הברגה זה בערך נמצאת מול דרום האי, יש האי אל-בלח, מדרום לו איסמעיליה, באמצע בין דרום האי זה הברגה, אם לוקחים את זה לכוחותינו. זאת אומרת, המצרים חדרו כ-13 קילומטר פנימה, וזה גם ידוע גם ממה שנאמר. ב-14 לחודש אנחנו מתארגנים עוד יותר אחורה, וב-15 לחודש אנחנו נעים למבדיל 71, שזה כבר קרוב לציר עכביש. בערך מבדיל 71 זה 31 קילומטר מרוחק ממצמד, מאזור הצליחה. ב-17 לחודש, ב-10 אנחנו מתחילים לנוע לעבר הצליחה. ואז באמת הגענו לשם למה שנקרא חצר מוות, ומישהו היה מחלק אותנו לאן אנחנו עוברים ואיך אנחנו עוברים,
לא ראיתי שום דבר עד שראיתי דמות אחת הולכת ומכוונת את הטנקים, וזה היה ג'קי אבן. אני נותבתי לגשר, וכמו שאמרתי קודם, תוך כדי העלייה על הגשר, אני נוסע על גשר הדוברות, גם היה חושך, פתאום אני רואה שהגשר נגמר. מתקרב עוד קצת, אני רואה שהוא לא נגמר בדיוק, אלא באמצע יש תגש שמגשר לחלק השני. אני לא ידעתי למה זה, או שהיה חסר להם, או שזה נפגע, אבל ארטילריה כבדה לא הייתה שם באזור, אז עברתי על התגש. באימונים אני זוכר שהקפידו שמישהו יכוון אותי לתגש. אבל זה היה באמת, ועברנו על התגש ועברנו... אולי זה המקום רגע לעצור, ואני גילוי נאות, אני שם גדוד צער 606 של תד"חים ותג"שים, ואותו תג"ש זה אחד הטנקים מהפלוגה שלי, והוא גישר על גשר הדוברות שנקרא, הוא לא הופצץ, זה לא פצצת ארטילריה, הוא נקרא, הגשרים האלה מחוברים, הדוברות, באמצעות פינים, ואם אחד הנהגים מושך ידית, מה שנקרא, אז הוא קורע את החיבור בין שתי דוברות, והגשר הזה הציל בעצם את כל הצליחה, כי הוא אפשר את המשך התנועה לכיוון המערב. אז הנה, סגרנו מעגל. בקיצור, ב-18 לחודש אנחנו כבר על ציר טסט. ציר טסט זה הציר שלוקח מערבה, הוא יורד ככה לאורך האגם המר. עם עלייתנו על ציר טסט, זה היה בוקר, צמחייה סבוכה, בין הסוף שהיה שם הסתתרו טנקים מצריים, והם ירו עלינו. טנק שעמד, אני חושב טנק אחד או שניים לפניי של המ"פ אפרים ישראלי, נפגע, אני ראיתי אותו נפגע כי עמדתי אחריו, ומה שראיתי זה כובע VRC, כובע שריונאים אף לגובה של 16 מטר מהטנק, ושלושת אנשי הצריח נהרגו. זאת אומרת, האפקטיביות של המצרים פה הייתה מעל ומעבר, הפגיעה הזאת פגעה, הטנקים האלה הושמדו, ואנחנו המשכנו לנוע לעבר צומת צח. שם גם חיפינו לגדוד 198, צומת צח זה צומת של מחנות אבו סולטן, שזה מחנה מאוד גדול באזור הזה, ושם חיפינו ל-198, לא היה שם אפשרות למלא מחדש, אז חניון הלילה אנחנו עסקנו בהבטחת החטיבה וחיכינו שם. ב-19 לחודש התחלנו לנוע מערבה, כאשר זה הזכיר לי את תרגיל עוז, היה באמת מרחב פתוח גדול, האזור של מצנפת, ואנחנו פיתחנו מצב כלפי דרום. אז חזרנו לאותן פריסות שראינו בתרגילים, ולנו דרומה, היו מגע בטבחים ארוכים עם המערב, באזור של מערבה, אבל בגדול לא היה אויב עם שריון שהפריע לנו לנוע דרומה. הייתה התנגדות, היו הרבה חיילים, אבל הפעם אצל המצרים היה הבלבול. אז ירדנו דרומה באזור שמרוחק קצת מכיוון התעלה, וחנינו בציר ודאות, שזה הציר שהולך לאורך התעלה, אבל הוא מערבה לציר חבית, שזה הציר שמוביל לאורך התעלה. שם חנינו ב-19 בלילה. למחרת בבוקר קיבלתי פקודה לעלות למעלה על רמת ג'ניפה, זה נקרא אדום 5623, עלינו לרמת ג'ניפה, הצטרף הסמג"ד והוא קיבל פיקוד מהרמה לחפות כלפי מטה, כלפי מערבה וכלפי מטה כי היינו בגובה. כשהגענו למעלה הייתה בעיה של הנמכה. אי אפשר היה להנמיך את הקנה נמוך, זה מחייב אותנו להתקדם קדימה ככל האפשר. גם אז לא כיסינו את הכל באש, אבל כיסינו.
ותוך כדי חילופי אש, אני חושב שהשמדנו שם איזה 3 טנקים או משהו כזה, אני רואה שוב את חברי המוכר הנוטב נע לעברי. אני זיהיתי כבר שזה נוטב של סגר, וממש ראיתי איך הוא מתקדם לעבר הטנק שלי, וכמו שאמרתי, 200 מטר בשנייה זה לא מהר כל כך, ואז נתתי פקודה נהג אחורה מהר, והנהג נרדם. מרוב עייפות הנהג נרדם, צעקות של הצוות והכל, בשביל להעיר אותו צריך לצודד את הצריח אחורה ולהעיר את הנהג, אבל כנראה שהכוון לא היה משהו, או שהטיל לא יודע לטפס כל כך גבוה, זה ממש נתקע במצוק שמתחתיי. עמדתי על קצה המצוק, במסוק שמתחתיי, ואז הצלחנו להעיר את הנהג, וזה מה שקרוי מסכן, לא ישן זה, אין שום סיבה לכעוס עליו. אבל כן הלקח הוא שכדאי לתת לנהגים לישון. זהו, עם חשיכה אנחנו חוזרים לחבית 43, ששם אנחנו עושים חניון לילה על יד שדה התעופה פאיד. כמו שאמרתי, את חניון הלילה עשינו בחבית 43, שזה על יד שדה התעופה פאיד. התקדמנו דרומה. למחרת בבוקר אנחנו שוב עולים לאותו מקום שהיינו אתמול על רמת ג'ניפה, ושם עוד יש קצת חילופי אש, אבל זה בסדר. יורדים למטה, כוחותינו המשיכו להתקדם, ואז מצטרף אלינו גדוד חרמש 86, אנחנו חונים בחבית 49, אנחנו פורסים לכיוון דרום. אני עומד קצת מימין, שזה ממערב לציר חבית, הציר דרומה, ועל ידי פרוסה פלוגת החרמש. אתה רואה? בכל מקרה, אנחנו כעת בחבית 49, אנחנו פורסים כלפי דרום. להזכיר, אנחנו נמצאים בחטיבה 460, שנמצאת שם עם מספר חטיבות. גדודים. חטיבה 460 עם מספר גדודים במסגרת אוגדה 162, ואנחנו נעים דרומה לכיוון סואץ, ואנחנו כעת חונים בחניון לילה בחבית 49, כאשר חונים כלפי דרום. אני נמצא מטרים ספורים מהכביש, מציר חבית, ומימיני, ממערב לי, פלוגת החרמש של הגדוד. גדוד החרמש 46 פרס יותר מערבה ודרום. בערך בלילה, אני חושב שבחצות או משהו כזה, אני ניקרתי קצת על המקלע, והייתי במצב של נים ולונים, הייתי עייף, ואז פתאום מתוך החשיכה מגיעים אליי מספר כלי רכב מצריים. היות ולא ישנתי לגמרי, פתחתי מיד באש, יחד איתי פתחו באש כל הפלוגה ופלוגת החרמש. אנחנו פגענו בכל המצרים שהתקרבו. מצרי אחד שהצליח להשתחל בין הטנקים נכנס לי בין גלגלי המרכוב. חששתי לזרוק לשם רימון כי זה עלול להוריד לי את פיית הפריקה, ואז אני נשאר שם עם הטנק. נסעתי קדימה, ואז מישהו מפלוגת החרמש ירה בחייל המצרי. יכול להיות שאם היה לי נשק אישי יותר זמין, הייתי לבד יורה במצרי. לאחר האירוע הזה הבנתי שאני לא יכול לסמוך על עצמי, ואז הודעתי לפלוגה שאני פורס על הכביש, באמצע הכביש, ואם יגיע מישהו אני כבר אפגוש אותו בכל מקרה. ואז הפלוגה פרסה שוב מימיני או ממערב לי, ואני באמצע הכביש. והם הגיעו, אבל הפעם הייתי יותר ערני, ופתחתי באש במקלע, ושוב
כל הפלוגה פתחה באש ולמעשה השמדנו את כל המצרים, הייתה שם גם אולי מסעית עם מוקשים, אבל למעשה אף אחד מהחניון שלנו לא נפגע. ב-22 לחודש המשכנו דרומה מכיוון חבית 50, המקום שנתקלנו בו, ורצינו להתקדם לעבר חבית 52. ב-22 לחודש אני בתור מ"פ קיבלתי מתנה טרנזיסטור, ושמעתי בבוקר הודעה שהולכת להיות הפסקת אש. עם ההודעה בערך, אנחנו בחילופי אש, אני שומע פתאום שריקה, ובום, אני מוצא את עצמי על רצפת צריח מלא דם. הרבה דם. ואז אני שומע שהצוות צועק, וייסמן נפצע וזה והכל, והם מזיקים את האגד, והם, לא הייתי עם סרבל, הייתי עם דגמח, אז אי אפשר היה להוציא אותי, והם מנסים לדחוף אותי החוצה. תוך כדי זה שהם מנסים להוציא אותי, אני מרגיש שאני יכול לצאת לבד, ואז הם עוזרים לי קצת, ואני יוצא לסיפון. מסתבר שנפצעתי בפנים, ומשם יורד הרבה דם. והדם הזה עם כל הלכלוך והשמן שהיה עלי, יצר מצב שכאילו אני גמור. השכיבו אותי על הסיפון, והגיע הרופא, דוקטור דוד עזרא, הוא בדק אותי, הוא אמר לי באמת שאני מדמם בפנים וצריך לעצור את הדימום, ונכנס לי רסיס בין העין לאף במקום הזה, עכשיו לא רואים, אבל פעם זה היה נפוח, ונתן לי זריקה, כנראה אנטי-טטנוס ואחד משכך כאבים, אני לא יודע בדיוק מה, חבש לי עם תרבושת אישית גדולה את האזור, ניקה, ואמר לי שאני הולך להתפנות לפלרק, כי אני פצוע. ואז הודעתי לו שאני לא מתפנה לשום פלרק, ואני נשאר. הוא משך בכתפיו, אמר לי בריאות והצלחה, וירד מהטנק. מה שהייתי צריך לעשות, קודם כל, חוץ מהלכלוך, הרגשתי שאני בסדר, ומה שהייתי צריך לעשות זה להוציא את האוזניות משק אחד, השק של הקשר, כי לא יכולתי ללבוש את הכובע VRC בגלל התחבושת. ואז, תוך כדי שאני מסיים את ההתארגנות, אני מקבל פקודה מהמג"ד, הוא נותן פקודה גדודית, שאנחנו נעים דרומה לעבר חבית 56. ציר חבית היה מוגן, שזה הציר ממש לסואץ, היה מוגן על ידי כוחות שהיו על ידו. הפעם המסתור והמחסה שהם תפסו, זה היה באזור המסילה. המסילה שנעה ממזרח לכביש וזה משמאלנו, וזה היה עבורם גם מחסה, גם מסתור, למרות שגם מימין ירו. ואז המג"ד מודיע לי שאני שני בסדר תנועה, אני מתחיל לנוע, פתאום כל הגדוד נעצר, אני לא יודע למה, קצת דיבורים בקשר, טנקים נתקעו, נדמה לי אולי מישהו עלה על מוקש, אני לא זוכר למה, ואז לפידות פוקד עליי שאני אנוע ראשון ואני אמשיך להסתער לכיוון. ואז אני נותן פקודה שאנחנו מסתערים, הפלוגה יוצאת מהמקום שלה, היינו פרוסים על הכביש ומתחילים להתקדם בין הטנקים, יוצאים משם ומתחילים להסתער, כאשר תוך כדי התארגנות גם נגמשים מהחרמש נכנסים בין הטנקים, מה שקרוי בשורות, ואז לפחות בין הקל נוצר לנו נפח אש יותר גדול. ואז אני מתחיל להסתער במהירות די גדולה, זה הסתערות על כביש, למרות שהשטח הוא פתוח כביכול, אפשר היה לנסוע רק על הכביש, כי מימין ומשמאל כנראה היה מיקוש וטנקים עלו על מוקשים. תוך כדי הסתערות אני מכוון את התותח חצי שמאלה בערך, בכדי לפתוח לשם שוב באש, כי קודם יריתי כנראה ימינה, שוב אני רואה נותב נע לעברי, אבל הפעם זה היה מהר, לא הספקתי להגיד שום דבר, הנותב הזה פגע בחזית צריח בין שני תפוחי אקסנון, זה
תושבות של הזרקור, לא היה זרקור, ופגע כנראה פגז חלול, כי הוא נע מהר, זה לא היה טיל איטי, והסילון חדר לתוך הטנק, עבר את כל הטנק ונעצר במגן של הקשר. מיד דיווחתי שנפגעתי, ומשום מה, בגלל הזיעה, הפחד, הלכלוך, הרגשתי שהגב שלי משהו דביק. חשבתי דם בגב, לא הגיוני, אבל חשבתי, אבל פתאום הרגשתי שאני סתם מלוכלך, ושהכל בסדר, נתתי הוראה להמשיך להסתער, ואכן המשכנו להסתער. אף אחד מאנשי הצוות לא נפגע? לא, כלום, רק עבר חלול נכנס לצריח ואף אחד לא נפגע? כן, הכל, ראו סימני חריכה על מגן הקשר. אז זה באמת מפתיע, כי הטנק נעצר, אני לא יודע אם בגלל המכה או שהנהג סתם נבהל גם. אבל מהר התאוששנו והתחלנו להסתער, ואכן סיימנו את ההסתערות, והגענו לצומת של חבית 56. אנחנו מגיעים לצומת, אני ממשיך לראות על כל מיני עצבים חשודים, הייתה שם בעירה כנראה של תחמושת תאורה, אבל היה חושך ובעירה של מדורה, זה לא בדיוק אור. ואז אני מקבל פקודה שאנחנו צריכים לחבור לגדוד 198, והם יזהו את עצמם באור כחול. ואני במתח, ואני יורה על עצמים חשודים, ופתאום אני רואה גוש גדול מתקרב אליי במהירות. ואני נותן פקודת אש, כי הפעם הוא התקרב, זה לא היה סתם משהו שעצם חשוד. נותן פקודת אש, ואז הטען מודיע לי, נתתי כמה פעמים פקודה, הטען מודיע לי, אני מצטער, נגמרו לנו הפגזים העומדים. בטנק, הפגזים בצריח, חלקם בכיס צריח וחלקם עומדים. מסתבר שאנחנו צרכנו את כל הפגזים שהיו בתוך הטנק, ולא היו פגזים זמינים, צריכים להוציא מהטובה. ואני רואה את הגוש מתקרב, נתתי, אני חושב, לטנק על ידינו, או התכוונתי לתת פקודה לראות בגוש המתקרב, אבל אז הגוש המתקרב פתאום נזכר לנצנץ בזרקור כחול. ואז מסתבר שהגורל, קודם כל, הגורל שיחק לטובתנו, קודם כל לא נפגענו, ודבר שני, לא הרגנו קצין מגדוד 198 שהכרתי אותו טוב, ישי וקסלר, ושמחנו מאוד שזה קרה ככה, ואז כל החטיבה, חטיבה 460 בפיקוד גבי אמיר, נכנסה לחניון לילה חטיבתי באזור חבית 54. אני מדבר כל הזמן, אבל אנחנו מתקדמים דרומה כל הזמן. אנחנו כל הזמן מתקדמים דרומה לעבר כביש סואץ קהיר. ב-23 לחודש אנחנו מתארגנים, עושים מלא מחדש ויורדים דרומה לצומת סרג מרפק. כביש סרג זה הכביש מסואץ לקהיר, מה שאמרו קילומטר 101 והכל זה על הכביש הזה. ואני לא ראיתי את השלט שמראה על קהיר, והמצרים נעו עדיין על הקציר הזה, אנשים שניסו לצאת מהארמיה השלישית, והם נפגעו. ואז אנחנו באזור שהם על יד הצומת, אנחנו חונים ומחכים. ב-24 לחודש אנחנו עוד פעם פורסים באזור של פאתי סואץ, מצפון לציר סרג, וקצת חילופי אש, אבל למעשה העסק מתחיל להיות שקט. היו בעיות בסואץ, אבל אנחנו לא השתתפנו בקרב בסואץ. וב-25 לחודש, באיגוף, אנחנו מגיעים לנמל הדביה, שם חנתה פלוגת שוט, מילואים בפיקוד גדי אמיר, שאני הכרתי אותו, אז לא הכרתי אותו, אבל הכרתי שם, ואנחנו למעשה מסיימים את החלק שבו יורים
בגדה המערבית של המלחמה. אנחנו חונים שם עד 3/11, תוך כדי כל הצוערים הופכים להיות קצינים, היו הרבה צוערים, ופתאום הגדוד שלנו, הגדוד עם הרבה קצינים, אנחנו עוברים לגדה המזרחית, ושוב חוזרים למבדיל 71, שם חיכינו לעלות על ציר עכביש ולנסוע, אנחנו חוזרים לחולות וממתינים להשמדת הארמיה השלישית שלא הגיעה. משם אנחנו למעשה נוסעים לאזור רפידים, ושם אנחנו נכנסים למחנה של גדוד 79, ולמעשה המלחמה הסתיימה לפחות לשלב ההוא. מה-3/11 אנחנו במחנה רפידים. ב-17 בנובמבר לפידות קורא לי, בערב אומרים לי שלפידות קורא לי ללשכה. אני מגיע ללשכה, אני רואה צוק ומ"פ, שני המ"פים והקמב"ץ עומדים על יד איזה נונון, ולפידות עומד שם, אומר לי תעלה לנונון. אני שואל למה? הם אומרים לי הולכים לקבל דרגות. אני אומר להם, מה, רק לפני חודש קיבלתי דרגה, מי ייתן לי דרגה? לפידות התעצבן, או עשה את עצמו מתעצבן, אמר לי, תשתוק ותעלה על הנונון. ובאמת נסעתי לשם, ולהפתעתי, חיכו לי שם עם דרגות רב סרן. כמה הערות בדיעבד על המלחמה. אחד, זה הצניעות. אנחנו היינו פתוחים שאנחנו נשמיד את המצרים, וננפנף אותם והכול. אני מציע קצת יותר צניעות, אני מנסה, כנראה שאני ניסיתי להוריד קצת את גבות הלב הזו, אני מציע לכולם לקרוא את הספר רעב של יואב גלבר, הם יחכימו. גם אז, ואני חושב שגם היום, תראה אם הקלנו את האובדן של החברים. מדברים הרבה על זיכרון ועצרות, אבל אני מדבר כל אחד פנימית, אני יכול להגיד, נזכר באנשים האלה יומם ולילה ובהזדמנויות שונות, ועדיין אנחנו חיים את החברים. היה תסכול גדול, ואני חושב שעד היום, שלא נפנפנו את המצרים. מבחינה תורתית, המצרים עברו את קו העצירה. נכון שהיה מבצע מדהים וחצינו את התעלה, אבל לא עמדנו במשימה. כי אם האויב עובר את קו העצירה, אתה לא עמדת במשימת ההגנה שלך. השאלה היא איך בוחרים קווי העצירה, אבל זה סיפור אחר, לא ברעיון הזה. אכזבה ענקית מחיל האוויר. סיפרתי שבתרגיל עוז אמרו, הם ממש לא הרגשנו שום סיוע אווירי. בדיעבד אני יכול להגיד שגם אחרי שקראתי את ספרו של אורי בר יוסף, מלחמה משלו, באופן חלקי הבנתי, חיל האוויר הוא מצוין, אנחנו רואים את זה גם במלחמה האחרונה, אנשים מצוינים, אבל הם לא קיבלו את המשימות הנכונות, לא מהמטכ"ל ולא מפקד חיל האוויר, כך אני אומר. מבחינה טכנית, אני חושב שהיינו שריונאים טובים כטנקיסטים, הוכחנו את עצמנו. זה שאני סיפרתי שאנשים עברו מפה לשם, לא הכירו את עצמם, בסוף, כשהגענו לדביה, ניגש אליי אחד המ"מים ביום ואמר, אפשר לדבר איתך? איציק לי, שהגיע מ"מ מילואים, אומר לי, אני שמח לראות אותך באור יום. כנראה אני לא כל כך יפה, אבל אני לא יודע אם הוא יתאכזב. אז מבחינת טנקאית, המרובעות של השריון הוכיחה את עצמה. הקרב המשולב הבין חלבי לא כל כך, לא היה. זהו, היינו ברפידים. כמו שאמרתי, אנחנו ברפידים, גדוד 196 ברפידים. ניגש אליי לפידות ואומר לי, וייסמן, אתה יודע איך עושים קמ"ט? אמרתי לו, כן. הוא לא סיפר לי שהוא היה מפקד קמ"ט שרמן, והוא גם יודע איך עושים קמ"ט. אבל אז הוא אומר לי, יש לך את כל הפלוגה, את כל הגדוד 20 טנקים,
מחר מתייצבים חניכים, עוד 3 שבועות מסדר ציון. אמרתי לו, בשום אופן לא. לא מוכן 3 שבועות וזה, דין ודברים, מתעצבן קצת. טוב, אני אבדוק. כעבור יום הוא אומר לי פקודה, 4 שבועות. ואכן התחלנו להעביר קמ"טים של 4 שבועות. הקמ"טים הראשונים היו קמ"טים של חיילים ותיקים. רגע, אני רוצה להבין, אתה מתמנה למפקד קמ"ט? מטעם לפידות אני מתמנה, גדוד 196 צריך לעשות קמ"טים. לפידות ממנה אותי לאחראי לעשות את הקמ"ט בגדוד 196. זה תפקיד של סגן אלוף? רב סרן, לא, רב סרן? לא. רגע, אגב, מתי נהיית רב סרן? נהייתי רב סרן ב-17 לנובמבר, ב-6 באוקטובר בכלל, רישומית. בן כמה אתה כשאתה מתמנה לרב סרן? בין 21 ו9 חודשים. די צעיר הייתי אומר. כן, צעיר אבל עם קרחת. זה כשקראו לך לקומנדקה והעניקו לך את הדרגה. כן. בקיצור, הוא מורה לי, הקמ"טים הראשונים היו פשוטים. מדוע? היו באים אנשי צוות ותיקים, הם כבר ידעו להיות טנקיסטים במלחמה. האחרונים היו כבר אנשים שהיו מגויסים במלחמה אבל לא היו טנקיסטים, אבל עשינו קמ"טים, עשינו 3 כאלה. ב-19/12 אני יוצא להוציא את הרסיס בתל השומר, קיבלתי הפניה מהרופא, הם לא האמינו שאני נפצעתי ביום כיפור, יכול להיות שהם האמינו שאני בקטטה בגדוד, בסוף שכנעתי אותם, הוציאו את הרסיס, היה לי נפיחות עוד פעם, והנפיחות הלכה ודעכה עד שנגמרה. אני חוזר לגדוד, הגדוד מתארגן, חיים אלקן מתמנה להיות מג"ד, הגדוד מתארגן לקק"שים, ולכן מחליטים ששני מ"פים קק"ש מג"ח, זה אני ויוסי מורגנשטרן, יוסי מורג, ושני מ"פים קמ"ט, שני מ"פים שוט, הם בועז כהן ואיתן דוידסון. וכך אנחנו מתחילים לעשות כמו שעשינו קמ"טים, קק"שים של 4 שבועות, ועשינו כך 3 קק"שים, באמצע עוד עברנו לבירת מדה. טוב, הגענו לבירת מדה, עשינו את הקק"שים האלה, התחילו להשתחרר חלק ניכר מהמילואימניקים, והצבא כנראה החליט לעבור לפאזה יותר מסודרת. אני נקרא לרעיון אצל אמנון רשף, והוא מודיע לי שהוא החליט שאני הולך להיות קצין הדרכה 162. אמרתי לו, מה פתאום? אני לא רוצה קצין הדרכה, לא רוצה כלום, רוצה לחזור לתח"ש. לא היה לי מה להגיד. דין ודברים, דיברנו תוך כדי שיחה, אני לא יודע, אמרתי משהו, וזה אמנון רשף התעצבן עליי, כי דיברנו על לחימה וכמות הלוחמים והכל, ואז הוא התיישב מולי, יצא מהשולחן שלו, התיישב מולי באחד הצדדים מולי ביתי, ואומר לי, בוא אני אעשה איתך חישוב כמה אנשים נלחמים. ואז החלטנו שאנחנו מחשבים כמה אנשים נלחמו, כאשר לכל אחד יש זכות להגיד שהשני אומר מעט מדי ולעלות. והתחלנו במתודולוגיה של יש 3,000 טנקים בגדול, כל טנק 2 צוותים, אז זה 24,000 איש נלחמו. וככה חישבנו, יצא לנו שבקו הלחימה, בלוחמים אמיתיים, היו בין 120 ל-150 אלף איש. זאת אומרת, מכל הגיוס הגדול, עכשיו ניסינו לתקף את זה, לראות אם אנחנו, זה אמנון היה בטוח בעצמו, אני לא כל כך, אבל זה נכון. ומסתבר שבמיוחד שריונאים, אנחנו היינו מעטים. וזה חצי מחמאה. אחרי ויכוחים עם מוסה פלד ופקודות והכל, אני מגיע להיות קצין הדרכה 162. בדרך, בוויכוחים, אמנון הבטיח לי, הוא עדיין היה לבד, כי מוסה פלד היה מפקד אוגדה 162. אחרי זה, דוביק הגיע להיות כמפקד אוגדה 162, כאשר החליטו שמפקדי האוגדות הם תעלים. ואמנון אמר לי, תשמע, אתה תעבוד איתי צמוד, יכול להיכנס חייל כחייל צמ"פ לאוגדה הזאת ולצאת סג"ם חוץ מבה"ד 1, וצריך יהיה פה גוף הדרכה חזק שיודע על מה הוא מדבר, אני אהיה איתך. ואתה גם תהיה מפקד החפ"ק והקמב"ץ.
התחלתי בתפקיד, וקודם כל התברר שהוא התכוון לקיים. עשה איתי הרבה פגישות, נתן לי להחליט הרבה דברים, והכל הגיע דוביק. ואז דוביק אמר לי אני ידעתי שאני מפקד החפ"ק וקמב"ץ החפ"ק, והוא עשה איתי כמה תרגילים גם, ואז היו שני תרגילים חטיבתיים, והתרגיל הגייסי הראשון, תרגיל נמר, היה תרגיל הגייסי הראשון, אריק שרון, מפקד הגייס. והשתתפתי כקמב"ץ של דוביק, כאשר עוזי לב צור, הקצין האג"ם, ישב בעיקרית. רוצה לומר, אני למדתי המון. שני האנשים האלה, גם דוביק וגם אמנון, הקדישו זמן לדבר איתי בגובה העיניים, ובאמת למדתי המון. למדתי מה זה מפקדת אוגדה, מה זה חפ"ק אוגדה, למדתי את כל ניהול ההדרכה, והייתי בתרגילים, ואני בכל זאת החלטתי להשתחרר. אני רוצה לציין אירוע שהיה לי עם דוביק שקשור לרותם, שדיברתי עליו קודם. עשו דיון אצל דוביק, אני נשארתי שם בדיון קודם, הוא אומר לי, תשאר, אני צריך אותך פה. ואז עשו דיון למה הטנקים לא פוגעים. ואז אמרתי את דעתי בקשר לניסיון העבר, ואז כל אנשי החימוש אמרו שאני לא יודע על מה אני מדבר, וזה פה ושם. ודוביק פיזר את הדיון. וזה היה ביום שלישי, אני חושב. למחרת הפקידה באה אליי, ואומרת לי, תשמע, הוא חזר עצבני מהבית, לא יודע מה, והוא רוצה שמיד תתייצב איתו. אמרתי לה, למה? היא לא יודעת. אני מתייצב, ואז הוא פותח בחצי עצבנות. למה לא סיפרת לי? לא, מה לא סיפרתי לך? הוא אומר, אני טסתי הביתה וישבתי על יד רותם במטוס. דרך אגב, גם אירוע, שני מפקדי אוגדות יושבים אחד על יד השני, ישבנו ודיברנו, ואז שאלתי אותו, רותם, אתה היית ראש תחש, ולנו יש בעיות בירי של המג"חים. הם קיבלו מג"חים חדשים, אבל מהימ"חים של האמריקאים. ואז רותם אומר לו, דוביק מספר שאומר, מה אתה רוצה ממני? יש לך באוגדה את המומחה הכי גדול למג"ח. אומר לו, מי זה? אמר לו, אריה. הוא חזר, למה לא אמרתי לו שאני מומחה? ואז אתמול גירשת אותי מהדיון, אחרי שאמרתי לך מה זה. אבל בקיצור, שמחתי להיות שם. השתחררתי ב-31 לשביעי, אחרי 6 שנות שירות. רציתי להשתחרר. מוסא פלד ניסה כמה פעמים עד כדי הרמת קוד ואיומים שאני לא אפקד בחיים שלי וכל מיני סיפורים כאלה. לא רוצה לדבר הרבה על זה. ונרשמתי למכינה. לצערי הייתי צריך להפסיק אותה כי אבי חלה והייתי צריך לסעוד אותו. והפסקתי באמצע. תוך כדי השהות שלי בבית, אני קורא בעיתון שיש בחינות כניסה לבאר שבע, וניגשתי לבחינות. מה יכול להיות? בזבז חצי יום. עשיתי את הבחינות והתקבלתי. התקבלת למה? להנדסת מכונות, זה מה שרציתי. התקבלתי להנדסת מכונות, הלימודים היו מ-1976 עד 79, אבי עברי, אבל לא חזרתי למכינה, ולמעשה התחלתי לימודים בפברואר, אבל אני תכננתי, לאור הבטחותיו של מוסא פלד במרכאות, שאני אהיה מקסימום איזה קמב"ץ שולי באיזה מפקדת אוגדה, אבל עשיתי מילואים, וחשבתי שהחלק החברתי בלימודים יהיה רציני, אבל לא יכולתי גם להיות מילואימניק. עשיתי הרבה ימי מילואים, יחסית להיום זה לא הרבה, אבל עשיתי כ100 יום מילואים, וזה כמעט חרב לי את הלימודים. יש אנשים שזה חרב להם, כמו לסמג"ד שלי, אבי ליאור, שעשה עוד שנה. אז הלימודים היו עד 79. במקביל, בערך בסוף 1975, הוריי מקבלים טלפון ואומרים לי, התקשרו מהצבא. התקשרתי,
החזרתי צלצול ואומרת לי בחורה, אני אורנה, אני קצינת הקישור של הגדוד שלך. שאלתי אותה איזה גדוד, מה הגדוד? אמרה לי, מקימים גדוד חדש, אתה כנראה הסמג"ד, ונותנת לך התראה, תקבל צו כחוק. ואכן קיבלתי צו כחוק, ובאזור פברואר, מרץ גויסתי, מסתבר זה גדוד מילואים, גדוד בני ישיבות. גדוד בני ישיבות הם עושים מילואים בדיוק כשאנחנו בזמן הבחינות, כי אז החופש של הישיבות. ואז הייתי סמג"ד בגדוד מילואים, חיילים בני ישיבות, בהתחלה הם היו מתחלפים כל שנה, סגל בוגרי מלחמה לפחות בהתחלה, ועם כל הספיחים, וזה תפס לי חלק ניכר מהיום. בגדוד המילואים, ב-1977 קיבלתי מינוי למקום, לא קיבלתי מינוי, המג"ד שלי, גלעד אבירם, המח"ט שלי, גלעד אבירם היה אז, הוא החלים מפציעה באימונים, והוא מינה אותי לממלא מקום מג"ד, וב-1978, בגיל 26, קיבלתי מינוי מלא למג"ד, רישומית. והייתי צריך להשקיע לשם את כל מרצי. ובשנת 1979, בסיום הלימודים שלי, לקראת הסיום, הזמינו אותי מסיבת יום העצמאות, ועמדתי לו ללכת, כי אני לא הייתי הולך למקומות האלה, הייתי לומד, אבל בדיוק אז סיימתי לסרטט את הפרויקט גמר שלי בהנדסה, והלכתי למסיבה ושם ראיתי את ענת. אחרי זה פגשתי אותה בחנות למשקפיים, ויש לי גם משקפיים, וגם היא איתי עד היום. בדרך היינו צריכים לאייש תפקיד סמג"ד, ובחרתי בחברי אבי ליאור שמת מקורונה, להיות סמג"ד. אני רוצה לציין תופעה לא בריאה, ניסו לשכנע אותי בדרך, אבל מיד הורדתי את זה מהפרק, לקחת את אמיר אמניר כסמג"ד. אמיר אמניר מרבין הוא הרבה דברים, אבל כמו שאמרתי בדיבור על המלחמה, צריך להיות טנקיסט מקצועי בשביל להילחם, לא בהתכתבות. סירבתי, אמרו לי עוד פעם, גם סירבתי, ובסוף לא כפו עליי. טוב, ב-27 לשביעי קיבלתי סגן אלוף בקיצור פזם, בגיל 27, במילואים, לא רע. ואז התחיל התהליך שניסיון לשכנע אותי לחתום לקבע. מוסא תמיד שכנע אותי, ניסה והיה קורא לי כל כמה חודשים לצעקות ושאני אחזור להיות מג"ד. סיכמתי איתו ש3 חודשים לפני שאני מסיים את הלימודים אני מתקשר. התקשרתי, אבל אז לא היה מוסא פלד, היה אמנון רשף. הוא היה מפקד גייסות השריון, והוא רצה לגייס אותי ועשיתי תהליך גיוס. בדקתי כל מיני תפקידים, אני רציתי ללכת תפקידים הנדסיים, אני יכול רק לציין שטליק היה מוכן לגייס אותי, אבל בתור אזרח עובד צה"ל, לא בתור קצין. הוא אמר לי שחיל חימוש מתנגד לקבל אותי כאזרח עובד צה"ל, כסגן אלוף. זה יותר מדי בשבילם, אז אמרתי תודה רבה. נדמה לי שגם אמרתי לו, אני לא לקחתי את הדרגות שלי בשקם ולא זה, אני נעלב קצת אולי, אבל... ובסוף התגייסתי לחיל השריון כקצין פרויקט לטיל עם ראש ביוט טלוויזיוני, משהו הסבא של הספייק, אני מדבר על שנת 1979, לא על היום, שהכל זה... והתחלתי את התפקיד, במקביל גם אמנון בחר בלהיות שופט במשפט הטנקים, מה שנקרא, שאנשים הכניסו כחול למנוע בשביל להשבית מנועים, היה הרבה רעש בעיתונות על זה. ב-20/6 ענת ואני התחתנו, והייתי צריך להחליט מה אני עושה
אחרי שנת הקבע הראשונה, ואז בדיונים בתוך המשפחה והכל הסכמתי לנסות להיות מג"ד סדיר. אמרתי לאמנון, הוא רצה שאני מיד, מהמשרד, כבר הגיע לו מג"ד, אמרתי לו, אני הולך רק לגדוד 532. הוא אמר לי, אבל זה עוד 8 חודשים, אני אחכה 8 חודשים, אני לא מיירתי לשום מקום. ואכן חיכו לי, ובמרץ התמניתי להיות מג"ד 532. הסיבה שהלכתי לשם זה כי הרגשתי שאני בתור אחד השרידים לקורס מת"קים שלפני יום כיפור, כדאי שאני אהיה. גדוד 532 הוקם מגדוד 100 של אהוד ברק, שהיה גדוד מילואים. ב-198 הגיעו מהקמ"ט, גם ב-196 הגיעו אנשים מהקק"ש. הרגשתי שאני צריך להמשיך את זה, וגם עניין אותי לעשות את זה. ואכן התגייסתי לגדוד 532, גדוד בין 4 פלוגות, שעשה 200 מת"קים במחזור, 600 מת"קים בשנה. ואנחנו בגלל רצח סאדאת והסיפור בלבנון וכל הסיפורים האלה, עלינו מספר פעמים ללבנון, ירדנו ונאלצנו להחליף גדוד בקו כשהיה באזור אבו עגלה, כמה פעמים כי הם עלו צפונה. בקיצור, הגדוד לא שקט על שמריו, והיו מקרים שהוא פרס באבו עגלה והייתה לו פלוגת מילואים שעושה בט"ש, 4 פלוגות טנקים ועוד פלוגה שעושה צמ"פ. בדרך נולדה גם ביתנו טלי, הבת הראשונה שלנו, ב-20 ביוני 1981. מה שאני רוצה להגיד בנושא גדוד 532, אני לא אדבר הרבה, אבל אני רוצה להגיד על מקרה שהיה לי שתפסנו את הקו, שבו נתקלתי במרכאות עם מפקדת פיקוד הדרום ועם עוד כמה אנשים שלא אהבו את מה שעשיתי. היינו אחראים על הקו, קיבלנו את הקו, ואז הייתה פלוגת מילואים בקו שעושה סיורים, והם עמדו להתחלף עם חיילים סדירים, ואיך שקיבלנו את הקו, בא קצין חימוש שאומר לי, יש בקושי ג'יפ אחד שנוסע, צריכים להיות 4, וגם אמרו לי כל כמה זמן על הציר מביר לחפן למטמטני, הג'יפ הזה צריך לעבור. וצריכים להגיע חיילים סדירים. מגיעה פלוגה, סמג"ד שלי, אלי ססון, קצין מצטיין, קורא לי, אומר לי, המג"ד, יש משהו שאתה עוד לא ראית בחיים. בוא החוצה. אני יוצא מהמשרד, הוא אומר לי, הנה, זה הפלוגה שהגיעה להחליף. אני רואה ג'יפ, יושבת פקידה עם כפכפים, בלי חולצה, אני חושב שגם בלי חזייה, רק עם גופייה. חיילים נראים כמו 12 הנועזים, היה סרט כזה, כל אחד לבוש אחרת, ברדק לא נורא. קראנו למ"פ, אני לא יודע אם אני או אלי ססון, אמרו לו, אנחנו אחראים מנמ"רית על המקום, אתה לוקח את עצמך, לך מפה לאן שאתה רוצה, לא רוצים לראות אותך. הרמתי טלפון ואמרתי, אין חיילים, אין ג'יפים, אני מתחיל לעשות סיורים עם הטנקים, או עם נגמשים. תחליטו מה אתם רוצים. מיד צעקות שאני עושה בעיות, אני בעייתי, ואיך זה דבר כזה, כולם מסכימים ואני לא והכל. אמרתי מה שאתם רוצים. הגיע מטה הפיקוד, אני זוכר את רבין, קצין אג"ם, ואת וקס, קצין קשר, רומזים לי שאני בעייתי והכל. בקיצור, לעשות את זה קצר, כעבור יומיים, קודם כל, קצין חימוש בא אליי ואומר לי, המג"ד, אנחנו צריכים את הג'יפ שלך. אמרתי, למה? הוא אומר, הגיעו 5 ג'יפים, אנחנו רוצים להחליף לך את הג'יפ לג'יפ חדש. אמרתי לו, בדקת שאנחנו לא גנבים? הוא אומר, בדקתי עם כולם, יש אישור, אבל אין לנו שמשה. נשים לך לג'יפ סיור, אנחנו צריכים את הג'יפ שלך. דבר שני, גם בערך באותו יום מגיעה שיירה. בראש השיירה, מג"ד שקד, יובל דביר. פרד קראו לו, משהו כזה, ואחריו המ"פ מופיד מראי,
שנעשה חבר כנסת ואלוף משנה, המ"פ המהולל של הפלוגה שהייתה אצלי, וזה פשוט העלה לי מחשבה גם עכשיו, אם היו מתנהגים ככה בקו בעוטף עזה ולא מוותרים על שום דבר, יכול להיות שהיו פוגשים את החמאס יותר טוב. טוב, בדרך השתתפנו בתרגיל של אוגדה 252 שעזבה את סיני. אהוד ברק מפקד האוגדה, השתתפנו בתרגיל, היה בסדר גמור. הגדוד פורק עם הפריסה לשיזפון, מחנה חטיבתי, כל הלוגיסטיקה ביחד, והגענו למבצע שלג. הגדוד פרוס בשיזפון, כל הלוגיסטיקה ביחד. מיד, היות ורק התפרקנו, מיד ארגנו את הגדוד מחדש. אנחנו עלינו באוטובוסים לאזור מטווח גולן. שם אספתי את החיילים, דיברתי איתם, בינתיים הגדוד עלה. כשהגדוד הגיע, ראיתי שאין את האגד. קראתי לקצין שהמיס את הגדוד והכל, אמרתי לו, למה אין את האגד? הוא אומר לי, תשמע, היה חסר, לא היה לנו סמי לשים את שני הנגמשים, היו 4 נגמשים, הייתי צריך להחליט בין המרגמות לתאגד, חשבתי מה אתה היית עושה, והעליתי את המרגמות. על תשובה כזאת אתה לא יכול לעשות שום דבר, אבל מה שעשיתי הרבה רעש, ואז קיבלנו חצי פלרק מאוגדה 79, ואז באמת במלחמה היו לנו 2 תאגדים. סדר הכוחות של הגדוד במלחמה היה כך, 4 פלוגות טנקים מג"ח, שזה 44 טנקים, 11 נגמשי חרמש, מילואים בפיקוד מנשה, פלוגת חרמש. מחלקת מרגמות של 4 קנים, הייתה לי מחלקה סדירה בגדוד, היא הייתה. מחלקת סיור. בנוסף לזה, קיבלנו חצי תאגד, פלגת נ"מ של תותחי אורליקון דו-קני, שגומרים מהר את התחמושת, אבל הם תופסים מקום, 9 זחלדים, וכך יצאנו למלחמה. היינו אמורים 460 לנסוע לעבר ג'זין. בצומת שהם פנו לעבר ג'זין מזרחה, קיבלתי פקודה להצטרף לאוגדה 162. הצטרפתי ל-162, הבעיה המרכזית בדרך אליהם בציר טיסומן לעבר כביש ביירות דמשק. הבעיה העיקרית היה שהגדוד נסע המון והיה חסר לו דלק. הגעתי לעיקרית אוגדה, הגשתי לרמת ודאגתי שיהיה דלק, היה דלק. זאת אומרת, סידרו דלק. הגעתי לעין סחלטה, פגשתי שם גם את אמיר דרורי, אלוף הפיקוד ומפקד האוגדה, ודורון רובין, מפקד אוגדה 162. היינו בבית שצפה על המעיין בין סחלטה, יורים מסביב, שכבנו שם על הגג, ואז אמיר דרורי אומר לי, אנחנו נוסעים לכביש ביירות דמשק, ומשם לשדה התעופה ריאק. הייתה עוד מלחמה של יומיים בערך, ולכיבוש עין סחלטה. הגדוד שלנו חיפה לגדוד חי"ר בפיקוד משה סלע, שנהרג אחרי זה, וגדוד 932 של הנחל, על מנת שיכבשו את אזור עין סחלטה, ופגשנו שם את הפסקת האש. אחרי שבוע של הפסקת האש, בערך ב-20 לחודש, אני יצאתי הביתה, פשוט הודיעו לי שאני יכול לצאת הביתה וניצלתי את זה. ב-20 לחודש הגדוד נלקח על ידי הסמג"ד לכיוון מנצוריה. זה נסיעה מערבה, דרומה, מערבה, ואחרי זה מאל מנצוריה עלינו בחמדון ולכביש ביירות דמשק. הגדוד הובל על ידי הסמג"ד, בדרך פתחו עליו באש ונהרג הטנק השער שלי, סמל אברהם מרזוק, שהוא גם היה בוגר פנימייה, וגם קרובו של אברהם מרזוק, שהוא עלה לגרדום במצרים. עצוב, אבל זה המצב.
הגענו לאזור מנצוריה, שם התארגנו, היינו עם גולני ועם עוד גדוד מילואים, היו חילופי אש, מנחם נתן לי הוראה, מנחם מפקד האוגדה, נתן לי הוראה לכבוש את מנצוריה ולסייע לגדוד חי"ר שתפס את מנצוריה. ביצענו הסתערות, מי שהוביל זה פלוגה ג' ואני איתם, בדרך כלל היינו נעים מ"פ, מ"מ, אני ואחרי זה שאר הפלוגה, זאת אומרת אני והקשה. כי בשטח ההרים אתה נע יותר מדי אחורה, אתה לא רואה שום דבר, אין לך מושג מה קורה וצריך לנוע קדימה. כבשנו את מנצוריה, נתנו מהבטן מים לחי"ר שלא היה להם מים, והתארגנו לתנועה לעבר בחמדון. נעתי לכיוון בחמדון, ואז הודיעו לי להתייצב אצל דורון רובין, שהיה קרוב יותר לצומת של בחמדון עם כביש ביירות דמשק. הגעתי אליו, ואז היה לו אורטופוטו ענק, אמר לי, אנחנו פה, הראה לי, אתה צריך לעלות על כביש ביירות דמשק ולפתוח את הציר לכיוון מערב. לא היה לי, הייתי צריך לנוע מיד, הוא אמר, לקחתי לו את האורטופוטו, קראתי למ"פים, ואכן התחלנו לנסוע, עלינו על כביש ביירות דמשק לכיוון מערב, הפעם פלוגה ד' הובילה, לא היו שם חילופי אש משמעותיים, והתקדמנו לכיוון עלי. עברנו ת"פ חטיבה 609 בפיקוד חגי לוי, ושם כבשנו איזה גבעה בעלי, התארגנו שם, ולמעשה שם הסתיימה המלחמה באש. סיימתי את תפקידי בגדוד 532, הוחלפתי על ידי סא"ל שלמה אריאל, ומשם לפי הסיכום שהיה לי עוד כשהתגייסתי, יצאתי ללימודי מנהל עסקים בתל אביב. הלימודים התחילו בשנת 1982 והסתיימו ב-1985. ניצלתי גם את הלימודים האלה לשיקום המשפחה, כי ענת עברה תקופה קשה, במיוחד גם במלחמה. לדוגמה, היא הייתה בבור וחיפשו את הגדוד שלי, והם לא מצאו את הגדוד שהיה הגדוד הכי גדול במלחמה, באג"ם מבצעים. ועוד התקשרה אליה חברה שלה ששירתה במקום אחר, שהיה לה קשר אחר עם 460, וסיפרה לה שב-460 גדוד ירה על גדוד ונהרג מג"ד, אבל לא ידעו איזה מג"ד. אז את זה היינו צריכים לשקם. תוך כדי לימודים נולדה בתנו הדר ב6/4/1984. הצבא הפסיק את הלימודים שלי משום מה, עד עכשיו אני לא יודע, ואף אחד לא יודע, והחזיר אותי לשירות ביולי 1984. הגעתי לרעיון אצל דן שומרון שהכיר אותי עוד מהיותי בפיקוד דרום ב532, עשינו לו השתלמות אוגדתית, ואז סיפרתי לו את הסיפור שהייתי בלימודים והפסיקו לי, אני ראיתי אותו זז בחוסר נוחיות והסתכל על רמ"ח קצינים, יעקב ניר, ולא יודע, העיר לו משהו, הוא אמר לו שלא הייתה ברירה, טוב, דן אמר לי, טוב, אין ברירה, אתה תיכנס לפה. אבל אני מורה עכשיו ויוציאו לך מכתב, אתה ממשיך לימודים תוך כדי שירות. ואז הגעתי להיות משהו שנקרא עוזר ראש טופ. הדבר המהותי בזה, שבתפקיד הזה היה לי קשר אישי צמוד עם דן שומרון, וארגנו את מפקדת האוגדה ומפקדת החטיבה העתידית כפי שהוא רצה. תוך כדי פעלתי ונפגשתי עם אמנון ליבקין ומשה בריל והכל, ומוניתי להיות מח"ט בפברואר. זאת אומרת, למעשה הייתי חצי שנה בתפקיד, מוניתי בפברואר להיות מח"ט 265, וזה משה בריל דאג. מח"ט 265 אז היה יואל לוי. יואל לוי קרא לי לפני שקיבלתי את המינוי והסביר לי שאני כנראה אקבל את המינוי באמצע פברואר,
וב-22 לפברואר מתחיל תרגיל חטיבתי עם גייסות. קבלת פנים יפה. אני מתמנה למפקד חטיבה 265, כאשר המינוי הוא מה-15 לפברואר, ושבוע אחרי זה אני אמור להתחיל תרגיל חטיבתי עם גייסות. תרגיל הטירן האחרון ובכלל תרגיל חטיבתי עם גייסות בפיקוד דרום. התרגיל החטיבתי כלל 3 גדודי טנקים, גדוד חי"ר, מחלקת נ"ט, ארטילריה, והוא התחלק ל3 חלקים. תרגיל אש, תרגיל דו-צדדי עם מסקרים, זאת אומרת, הטנקים לא יורים, אבל המסקרים מנסים להשמיד אותם בסוג של תנם יבש, ותרגיל דו-צדדי עם חטיבה מבליש. תרגיל האש היה תרגיל ללא רטוב, והוא היה תרגיל אש טוב מאוד, לא היו בו בעיות. משה בריל עשה לי תחקיר לפני התרגיל, ואז הוא הראה לי עד כמה הוא מקצועי, אבל ישבנו ודיברנו, וממש דוגמה למקצועיות של מפקד. בתרגיל הדו-צדדי, אני הייתי אמור לנסות לבצע תנם מצפון לדרום, כאשר המסקרים היו אמורים לעצור אותי, והייתה מערכת שפיטה של מסוק 1 או 2, ובתוכו בעיקר טייסי מסקר. המוביל שם היה מישהו בשם יוני גיל, שהיה איש המסקרים הראשון של חיל האוויר כנראה. תוך כדי תרגיל הם נתנו לי אישור לנוע, וזה אמר שהם לא הצליחו להשמיד אותי. אחרי זה, שנים אחרי זה, סיפרו לי שהיה שם שינוי בנושא האיוש במסקרים, והתרגיל הזה גרם להם לשנות חלק ניכר מהעבודה שלהם. המהות של ההצלחה שלי הייתה בזה שהפעלתי היטב ארטילריה על המקומות שהיו יכולים להיות מסקרים, ונושא שני, המשמרות האגפיים שלי, לפי טענת אנשי חיל האוויר השופטים, היו מאוד אפקטיביים בהפלת מסקרים, במיוחד מחלקת הנ"ט תוהו שנתנה לי. אחרי זה היה גם תרגיל דו-צדדי עם חטיבה מבליש, המח"ט שלה היה אלקן, והתרגיל הוגדר כתרגיל מוצלח. לא יודע, לא זוכר מה כתבו, אני יודע רק שאמיר דרורי ומוישה בריל באופן אישי אמרו לי שהתרגיל היה מאוד מוצלח. כל אחד שהוא מראיין אותי לתפקיד שהוא רוצה לעשות, שאני אעשה אצלו. אבל זה אני אספר יותר מאוחר. ב-23 לרביעי קיבלתי דרגת אלוף משנה. את המינוי התחלתי כסגן אלוף, כי אז היה 3 חודשי ניסיון. והתחלתי להיות מח"ט מילואים. בדרך קרא לי מוישה בריל ואמר לי שיש בעיות. לא הבנתי מה הבעיות, הוא אומר לי, המפח"ש שהוא רוצה לגנוב אותך או משהו כזה. הייתה לנו שיחה, והוא אמר שהוא מייעד אותי להיות מח"ט סדיר בפיקוד דרום. הייתה חטיבה אחת, הוא מייעד אותי, חטיבה אחת סדירה של טנקים. ואז הוא הסביר לי שהמפח"ש רוצה לקחת אותי, כי טוענים שאני מבין במפקדות. בסוגריים, אני יכול להגיד שכנראה אני היחידי שעבר את התהליך הזה עם אמנון ודן שומרון והכל, וזה נדבק לי בלי רזומה. אחרי זה קרא לי אמיר דרורי, שהוא הכיר אותי גם מהתרגיל, גם קודם, כי עשיתי איזה ועדת חקירה, והוא ישב איתי 2 שעתיים לחקור את החוקר, בשביל להבין כי נהרג חייל בצפון, ואז הבנו שאנחנו, זאת אומרת, הוא הכיר אותי והעריך את המקצועיות שלי. טוב, לא עזר, ואז מוישה בריל קרא לי ואמר לי, אני מצטער, קיבלתי פקודה ממוישה וחצי, ואתה מתמנה. טוב, מה עשיתי שם? הגעתי לשם, הייתי שנה מפקד מעמ"ק, מרכז אימון מפקדות. כתבנו שם את כל התול וההפעלה של המפקדה שדיברתי עם דן שומרון עליה. וגם עשיתי את עבודת המטה
עם תואר במפח"ש, כדי שיהיה תקן לכל דבר שנמצא שם, רכב, צלם ואנשים. בדרך אני פעלתי כל הזמן, וזה הייעוד שלי, להתמנות לרמ"ח אמל"ח. כשאני עשיתי את תוכנית השירות שלי, ראש תח"ש היה החלום, אבל הנושא בוטל. עם הקמת המפח"ש, הוקמה מחלקת אמל"ח, ופעלתי להתמנות כרמ"ח אמל"ח. לאחר תהליך התמניתי להיות רמ"ח אמל"ח. בדיעבד, ינקלה ברגר, שהיה רמ"ח קצינים, סיפר לי כשהייתי בשב"כ, שאמיר החליט מיד שהתפקיד התפנה שאני אהיה רמ"ח אמל"ח, אבל הם לא סיפרו לי. היה שם קטע שהם רצו לעשות ממני מפקד אמ"שה, וחיים ארז התעצבן וקרא לי, ואמר לי שהוא עצבני עליהם, ושאני לא אקח קשה את זה שלא מוניתי להיות מפקד אמ"שה. לפחות הוא חשב על זה. ואז מוניתי להיות רמ"ח אמל"ח. הייתי רמ"ח אמל"ח 6 שנים. 6 שנים, לפי סגנון אורי שגיא, זה 6 שנים, כשהוא היה 4 שנים, הוא אמר, אני הייתי 4 שנים מפקד מפח"ש, חיכו עד שאני אלמד. אני רוצה שתסביר לנו מה זה רמ"ח אמל"ח. רמ"ח אמל"ח זה ראש מחלקת אמצעי לחימה, זה למעשה שומר סף במפח"ש. הוא שומר סף שלא ייכנס שום דבר שהמפח"ש לא רוצה לקבל מבחינת אפיון מבצעים, לא מבחינת גחמות, ושיצאו אפיונים ותקציבים לאמל"ח שהוא כן מייעד אותם. וזה מחייב מקצועיות וידע בעבודת מטה, גם בתחום הטכני, גם בתחום המבצעי, וגם בתחום של פיתוח ותעשייה. ולמעשה יש פה קצין רב-תחומי. אני הגעתי לתפקיד בתור ניסיון מבצעי, תואר בהנדסה, לא היה לי ניסיון בתעשייה, אבל אי אפשר למצוא את מה שאני אמרתי, וגם שיהיה בן אדם אחד בזמן שהם רוצים. ואז הגעתי למחלקה והיו חסרים קצינים, היה עודף רכב על קצינים. פעלתי לגיוס קצינים, אמרתי לאורי שגיא שאני מתכוון לגייס, ותהיה בעיה עם השלישות ועם כולם. הוא אמר לי, אין בעיה, תגייס. אם תהיה בעיה, תבוא אליי. והייתה פעם אחת בעיה שהיו צריכים אישור שלו למשהו, התקשרתי אליו ב7 בבוקר, הוא אמר לי, תגיד להם שאין בעיה, ומי שרוצה שיבוא אליי. עד עכשיו לא הלכו אליו ולא גייסנו כ-40 קצינים. כל הקצינים היו מהנדסים ולוחמים לשעבר. חלק מהם גייסנו בהסדר שאיתרנו קצינים בשנה ב' ג', ואז הפכנו אותם ללומדים על חשבון הצבא עם ייעוד למפח"ש. סיימתי את התפקיד עם 135 איש במחלקה, כשהתחלנו עם 10 ספורות, פחות מ-30 אני חושב, וכשיש לנו היקף פעילות עצום בכל התחומים שהיינו. וגם היו לנו הרבה התקלויות עם אנשים שלא מצא חן בעיניהם, מצאו חן בעיניהם קביעות המפח"ש. אני אתן 2 דוגמאות בלבד. מרכבה סימן 3 זה היה בייצור טליק, אבל אני קיבלתי את המצב שאישור לכניסה למפח"ש, זה מחלקת אמל"ח, מעשית זה אני צריך לחתום. ואז באו ואמרו לי שיש בעיות עם הטנק צר. הלכתי, בדקתי בשטח, עשיתי תרגיל עם עצמי כטנק קשר, ואז הוצאתי מכתב שהטנק צר, אנשים באו להיפרד ממני. ואמרו, אתה הסתבכת עם טליק, אתה יכול להכין את עצמך לשחרור. מה שקרה, שלחתי את המכתב, איך שולחים מכתב מנומס, זה למדתי, אני כתבתי למישהו אחר וטליק לידיעה. ואז, כעבור יום הגיע טלפון ממישהו, מראש מנתק, שאומר שהם מבקשים שאנחנו נקלוט את הטנקים שבליין, 47 טנקים, אחרי זה ייצאו טנקים עם צריח רחב, החלק הפנימי של הטנק השאר, ואת השאר הם יחזירו לרטרופיט. זאת אומרת, כולם קיבלו את הדעה, רק הם עצבנים, מה לעשות. נושא שני זה, שאני רוצה כן להגיד, זה הסיפור של טומט משופר.
רצו בארץ לייצר טומט משופר עם האמריקאים, אז התחילו פרויקט שיצא שני פרויקטים, ישראלי ואמריקאי. קודם כל זה לא עם שכל, אבל רצו לקבל תקציבים וכנראה אנשים היו צריכים להרוויח. היו שם 3 דברים חדשים בטומט. טען נגח, כיס צריח עם הרבה חימוש ומערכת כינון ניווט. עשיתי ניסוי ומחקר, האנשים שלי עשו, כן? ואז התברר שהדבר החשוב לצורך קרב ההגנה, אז מדובר על החזית המזרחית, ל4 דיוויזיות מתקיפות, זה מערכת כינון ניווט שתאפשר דילוג מהר ולשחרר ממדידות. ואז הפרויקט הוא בוטל ומערך הטומטים שופר. בקיצור, במקביל להיותי רמ"ח אמל"ח, טיפלתי בכוח האדם הזה, ועסקתי גם בכוח אדם טכנולוגי. היו לי התקלויות עם מפא"ת, אולי אז איציק מישראל עוד לא היה, או שכן היה, עם עוזי אילם, שהוא איש איתור העוז, מחץ שחור ומג"ד במלחמת 6 הימים, אבל כשאני אמרתי שאת פרויקט תלפיות צריך קודם כל לשלוח אותם ל3 שנים להיות לוחמים, הוא התעצבן עליי מאוד, וגם פעלתי מאוד וכמעט הצלחתי לדאוג לזה שכל עתודאי שהוא בריא, במקום להגיע לאיזה משרד בחיל האוויר או בחיל חימוש, יגיע קודם כל להיות לוחם 3 שנים. לדעתי זה היה פותר חלק מאיכותו של צבא היבשה. אנשים לא מבינים שהכוחות המסתערים נבחנים באיכות, ואיכות מתחילה מאיכות המפקדים. ואני לא אוסיף כי אנחנו נשלחנו, ענת ואני, לארצות הברית, היינו שנה בפורט מונרו. מה שאני יכול להגיד ששני דברים. אחד, זה שבפגישה עם אחד הגנרלים בצבא ארצות הברית, שם בפורט מונרו, הוא אמר לי, הוא היה מח"ט במלחמה, מלחמת המפרץ, אנחנו למדנו להילחם, אנחנו לא צריכים אתכם. דבר שני, דון סטארי, הייתי איתו בכמה פגישות, הוא ציין את הצבא הישראלי, והוא אמר, והוא סיפר, וידעתי את זה, שהוא עשה מחקר על מה שקרה במלחמת יום כיפור, ובעקבות זה הם כתבו את בית הספר שעל פיו הם פעלו במלחמת המפרץ. חוץ מזה חזרתי לרוץ. ראיתי שכולם רצים שם, הצטרפתי גם אני, ומאז המשפחה שלנו רצה במרוצים בריצות ארוכות ועושה התעמלות. גם ביתי טלי, גם בני שי וגם אני עושים באופן סדיר התעמלות, עשינו מרתון ביחד. היו לי 2 אירועי גב, אבל אני מתמיד ואני מקווה שענת תצטבר. באוקטובר 1995 פרשתי, עשיתי תעודת הוראה בפיזיקה. אבי נפטר ב-1995 ואימי ב-1999. לצערי הם היו בבתי אבות נפרדים, הם נזכרו לריב מריבות העבר, אבל זה לא נעים. בפרישה עשיתי קורס מנהלי בית ספר ויש לי תעודת הוראה בפיזיקה. והצטרפתי לחברת ארקנט יחד עם 2 שותפים, 2 קצינים ממחלקת אמל"ח שהיינו שותפים, הקמנו חברה להנדסה והצלחנו להתבסס בשטח, אבל למשל עשינו את העבודה על רקם עתידי, הצבא לא לקח את זה על עצמו, אני אמרתי להם, תיקחו את זה אתם. אמרו, אין לנו, אני הובלתי את הנושא, עד היום משתמשים, והכנסנו את נושא השוב על בסיס, אז זה היה אייפק, היה מכשיר אייפק עם מודם מירס, עשינו מערכת לבט"ש שנקראת מסוע 20, שעל בסיסה אלביט, כי הצבא לא הסכים להעסיק אותנו, והוא עסקנו דרך אלביט, אלביט לקחו את הפרויקט, כתוצאה מזה הם קיבלו את צייד ואנחנו עפנו. הצלחנו להביא משקיע, ב-2004 השקיעו בנו והתפתח עד שהנהלת המשקיע החליטה להחליף אנשים בהנהלת המשקיע, הייתה אי הבנה וב-2008
אני עזבתי, למעשה עשיתי אקזיט, וכנ"ל שני השותפים שלי. וב-2008 מהרחוב דאגו אותי וגייסו אותי לשב"כ להיות ראש חטיבה טכנולוגית. גם שם הדגשתי את נושא האפיון, הנדסת מערכת, על הפרויקטים אני לא אדבר. למדתי משפטים, כמו שאמרתי, וגם עשיתי סטאז' בזמן שבסטאז' לא עברו 12%, במעונו עברו עוד פחות, אבל עשיתי רק את הסטאז' בבית המשפט באשקלון. אני חושב שצריכה להיות מהפכה משפטית, אבל בתחום נגישות מערכת המשפט לאנשים הפשוטים, ולא רק בדברים הגדולים. לגבי המשפחה, אני התחתנתי עם ענת דכתיאר, ב-26/2/1980, היא סגן אלוף בדימוס, לא במילואים. מ-1983 אנחנו גרים ביבנה, עד עכשיו, עד 2024, ועברנו לתל אביב בגלל לוגיסטיקה וילדים. ענת היא כלכלנית עם תואר שני בהנדסת תעשייה וניהול, והיא סגן אלוף בדימוס, כמו שאמרתי. היא הייתה רמ"ד ביועץ הכספי לרמטכ"ל, היא הייתה מנהלת תפעול במרכז תחזוקת נשק מונחה של חיל האוויר. אלה הקשרים שלי עם חיל האוויר. היא פרשה בדרגת צה"ל, היא הייתה מנהלת באגף פרויקטים כלכליים בעיריית אשקלון, מנהלת אדמיניסטרטיבית של גימנסיה הרצליה, היא יועצת בחירה למנהלת פרויקטים מיוחדים במשרד הביטחון, והתפקיד העיקרי שלה היא הציר המרכזי של המשפחה, בעיקר בתקופה שבה הייתי נוכח נפקד. חוץ מזה, היא מנהלת הכספים של המשפחה, ואם יש מישהו בעיות עם כסף, שיפנה אליה. טליה, בת הבכורה שלנו, היא מהנדסת תעשייה וניהול. בכלל, כל הילדים שלנו מהנדסי תעשייה וניהול, אנחנו הכרחנו אותם ללמוד הנדסה. ליטרלי, כי זה בשביל פרנסה. אז היא מהנדסת תעשייה וניהול, היא אימא לגלעד ונווה, היא מנהלת פיתוח בחירה בגלובלי, השם שלה באנגלית זה Director of Product Management, והיא עושה פרויקטי מחשוב, ובינתיים היא עברה את הנושא של ה-AI והכל, והיא שותפה. היא הייתה 10 חודשים בקורס חובלים, ובסוף הוא הודחה על תמונה ימית, אני לא מבין מה זה, ניסיתי לבדוק עם קטעי, אבל הם ניסו 4 פעמים להעביר אותה. חיל הים היה משהו. הבת שלנו, הדר, היא מהנדסת תעשייה וניהול, הייתה עתודאית, היא הייתה ביחידה הטכנית של חיל המודיעין, היא רב סרן במילואים הייתה, והיא השתחררה מחיל המודיעין, והיא עשתה דוקטורט בכלכלה, והיא מרצה בכלכלה באוניברסיטת תל אביב, הכל פה קרוב. והיא מנהלת המרכז לחקר התנהגות צרכנים בפקולטה לניהול על שם סלומון לו, שזה איזה מיליארדר מאוסטרליה. אז יש מכון כזה והיא מנהלת אותו. והיא אימא לגבע וגל. בעלה הוא סגן אלוף במילואים, פרש עכשיו דוקטור לפיזיקה דרך הנדסת אלקטרוניקה, והוא קיבל את הדוקטורט שלו על פרויקט בחלל. הוא עשה פרויקט ששלחו, סטיבה עשה פרויקטים לחלל שהוא הביא איתו על מנת שלא להיות תייר, אז יואב עשה שם פרויקט בשימוש ברכיבים אזרחיים בחלל, ועל זה היה הדוקטורט שלו, ועכשיו הוא עושה פוסט-דוקטורט. היה במפ"ד ועכשיו הוא עושה פוסט-דוקטורט. ובננו שי, שנולד ב-19 באוגוסט 1986, בדיוק כשהייתי בין צאלים לבין רמ"ח אמל"ח, הוא בעל תואר ראשון בהנדסת אלקטרוניקה, תואר שני בראייה ממוחשבת, AI ודברים כאלה, והוא מנסה לפתח והולך להם הבחנה רפואית בעזרת אינטליגנציה מלאכותית ועיבוד תמונה. אז הוא מהנדס שם, הם היו בארצות הברית בגלל אשתו, והוא עדיין עובד אצלם ברימוט כי הם רוצים שהוא יישאר.
והוא גר על ידינו פה ברחוב האמוראים. הוא סרן בשריון, הגיע לשריון לא כל כך בגללי, אבל אולי, והוא היה סמ"פ בגדוד 532, אבל הגדוד עושה צמ"פים, הוא כבר לא עושה קמ"טים. והאנקדוטה חייכתה, כשהוא היה טירון בגדוד 532, תפס אותו סמל ואמר לו, למה מרכבה משהו? אז הוא אמר לו משהו על מרכבה, אז שאל אותו, מאיפה אתה יודע? הוא אומר, אבא שלי אמר. מי זה אבא שלך? אמר אריה וייסמן. אז הוא אמר לו, אל תזוז. רץ מהר, חזר ואומר לי, אבא שלך היה מג"ד פה. אז אנחנו לא כל כך דיברנו עם הצבא על הילדים, והוא לא ידע בדיוק איפה אני זה, אבל הוא היה סמ"פ ב-532, אחרי זה ביחידה מיוחדת, והוא קיבל פטור ממילואים כי אין טנקים. עוד לפני המלחמה, לפני כמה שנים, הוא אבא של יעל וירדן, והוא נשוי לדוקטור ליאור אברמזון, שהיא עשתה את הפוסט-דוקטורט, בגללה הוא נסע, והיא מובילת קבוצת מחקר במרכז סגול למדעי המוח, פה באוניברסיטה. זאת אומרת, הגענו לפה טוב, לגור פה. ולסיום אני יכול להגיד, דבר אחד לסיום, לא רוצה הרבה, שצריכה להיות מהפכה מחשבתית בגיוס כוח אדם לצה"ל. יש הרבה דברים, אם לא יגייסו את הטובים להיות לוחמים, אנחנו ניכשל בשדה הקרב. עם כל הסיפורים אנחנו רואים, בסוף זה הרובעי והטנקיסט שנמצאים על היעד. אנשים לא מבינים את זה, חושבים חיל האוויר, הנה, טראמפ יספר לכם. וחבל, כי אצלנו היום דוחקים את הלוחמים, לא רוצה להמשיך, ואני מקווה שהמצב ישתפר. זהו, עד כאן. אריה, אני רוצה להודות לך על הדברים האלה. קריירה אישית מפוארת, לפי מה שאתה מספר גם משפחה מפוארת. אוקיי. נגיד תודה לענת שליוותה אותנו כאן, ומאחל לך רק בריאות ונחת. אני מקווה. ניפגש במרוץ חבר. תודה.